מתחילים עכשיו. שי, מעניינים? בסדר גמור, מה קורה? הכל מצוין, אנחנו בשידור חי, באיחור קטן של שתי דקות, אבל כמו שאנחנו התחלנו באיחור אופנתי, ככה אנחנו גם נמתין למצטרפים שלנו, שמצטרפים אלינו בדרך כלל גם מספר דקות או מספר שניות אחרי שאנחנו מתחילים. אז אתה ככה תתעזר בסלונות, אני יודע שיש לך הרבה מאוד דברים מעניינים לספר לנו היום, ואני גם בעצמי ככה קצר בסבלנות ומאוד מאוד מחכה לשמוע את מה שיש לך להגיד, אבל אני רואה שקצב הצופים כבר מתחיל לעלות באופן מאוד מאוד משמעותי, אבל כמו מדי לייב ומדי שבועיים, לפני שאני אפתח ואני אציג אותך ואני אציג את עצמי, ובכלל נגלה על מה אנחנו הולכים לדבר היום, אני אעשה את הדבר החשוב ביותר שהוא, לשתף את הלייב הזה בכמה שיותר מקומות, אז אני באופן אישי הולך להיכנס מהפלאפון שלי לקבוצת אמזון נונסטופ, ולעשות שייר בכל מקום שאני יכול. אתה מוזמן לקחת דקה שתיים למטרה הזאת גם כן, שי? הנה, גם אני עושה. תפיל ממש בעוד מספר שניות, או דקה אפילו, אל תתפסו אותי על השניות. הנה, גם אני עושה. גם אתם הצופים שככה כבר נמצאים בלייב, אני מפציר בכם ודורש מכם לשתף את הלייב הזה. אחרת אני אשלח אליכם את שי. חברים, אתם כרגיל, כמו מדי שבועיים, מוזמנים להגיב ולכתוב, האם קוראים אותנו טוב? אוקיי. שי, אתה איתנו? כן, כן. יופי. אני סיימתי לשתף את זה בכל הקבוצות פייסבוק. הרשת גואשת ושוצפת, או איך שאומרים את זה, אני כבר מקבל פה פידבקים ששומעים מעולה. גם אותי? גם אותך. בוא תגיד משהו, בוא תן לנו ככה איזשהו שלום וערב טוב. שלום וערב טוב. אחרי שנאבקנו שעתיים פה עם המיקרופון, זה בקטנה מה שנאבקנו, שי, אבל אני יכול להגיד לך כבר שיש המון צופים, ואנשים כבר מצטרפים, ערב טוב לכל החברים, אנחנו מתחילים ממש בעוד 20 שניות. הולך להיות מרתק. לי היה מרתק, אני כבר 3-4 ימים איתך עובד סביב הלייב הזה, לי היה מרתק ומעניין ואדרנלין והכל ביחד, אם הלייב הזה יהיה רבע ממה שאני ואתה עברנו בימים האחרונים, זה יהיה נפלא. יהיה. אנחנו פה ליהנות. שניות. טוב, חברים, ערב טוב, אמזון נונסטופ, כמו מדי שבועיים, בימי רביעי, אף על פי שאנחנו לא נמצאים ביום רביעי, אנחנו ביום ראשון היום, אבל הלייב המתוכנן שהיה אמור להתקיים ביום רביעי האחרון בשעה 8:30 פוצץ, האמת הוא פוצץ מסיבה אחת פשוטה, כמה דברים קרו לנו מאז הלייב המתוכנן ביום רביעי, טילים נורו על תל אביב, פייסבוק קרסה, אינסטגרם הורידה את כל האפשרות ללא תמונות, מה אני לא אספר לך מה עוד קרה, אבל כל זה קורה סביב הלייב עם שי ונציה. אז מי זה שי ונציה? מעבר לזה שהוא חבר טוב שלי, מעבר לזה שמדובר עם האיש עם השם משפחה המיוחד ביותר, אבל אנחנו מדברים פה עם יזם, עם מומחה למסחר, עם סוחר מאוד מאוד ותיק, ובעיקר, בעיקר, בעיקר, בן אדם שמייסד תוכנה שנקראת PPC Winner. שי, אז אני מניח שאתה פה בשביל לספר ככה, קודם כל מהניסיון שלך, מה ואיך אתה רואה את התחום של ה-PPC באמזון, וכולנו יודעים שזה אחד התחומים הסקסיים והמרתקים ביותר שקיימים באמזון, ומצד שני אתה גם תספר לנו איזה פתרונות אתה יכול לתת לאתגרים שקיימים בתחום הזה, תקן אותי אם אני טועה. לגמרי, לגמרי. אוקיי. אנחנו הולכים להתמקד בהרבה נושאים מעניינים. מה זה? הולכים להתמקד בהרבה נושאים מעניינים. אז אנחנו הולכים להתמקד בהרבה נושאים מעניינים, אז תרצה ככה להציג את עצמך בשתי מילים? כן, בשמחה. מצוין. אוקיי, רק שנייה. עבר? יופי. טוב, אז אני שי ונציה, אני
כבר שנים את מגיע מהעולם של השיווק ושל הפרסום, אם זה מחברות סלולר גדולה, וניהלתי משרד פרסום שהתעסק בפייסבוק ובגוגל, בין הראשונים, משרד פרסום מאוד גדול. אני גם כן, יש לי את הניסיון, את החנויות באמזון, באיביי, מביא המון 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 ניסיון, ובין היתר מייסד ושותף בחברת PPC Winner, זה סטארט-אפ ישראלי, שכבר פעיל מעל שנתיים, שבעצם זיהינו את הכאב ואת הצורך באמזון, לכל הנושא של לתת פתרון שהוא נגיש ושהוא קל, בשביל אנשים שיש להם ידע בפרסום, וכאלה שיש להם ידע, שפחות ידע בפרסום, ובעצם הקמנו את PPC Winner, שזה סטארט-אפ שפיתחנו תוכנה, שבעצם מאפשרת לסוחרים באמזון, להקים ולנהל את כל הפרסום שלהם, והכל באופן אוטומטי. אוקיי, אז מרתק. אז זה קצת בנינו. אחלה, אז אני ככה בתור אחד שכבר מכיר אותך, אני כבר יודע את הנתונים עליך קצת מעבר אפילו למה שסיפרת, ואפשר ללכת ולהרחיב גם עליך וגם על הכלי המדהים הזה ועל הסטארט-אפ ועל הדרך שעשיתם כדי להגיע לאן שהגעתם, אבל יש לנו רק שעה היום ואנחנו כבר בשעה 9:10 כמעט, אני רוצה להפיק מהלייב הזה כמה שאפשר גם לטובתי וגם לטובת הצופים שלנו, לכן אני אתחיל איתך בשאלה פשוטה, מה אתה רוצה להפיק מהלייב הזה היום, מה המטרה? אוקיי, אז אני, המטרה שלי שבסוף הלייב, אנשים יסתכלו על כל הנושא של הפרסום באמזון קצת אחרת, ולא רק מהמבט של האקוס, כמו שחלק גדול מהסוחרים, כמי שיבין שהפרסום באמזון זה אחד הכלים המרכזיים להצלחת העסק שלו, אז יש לו סיכוי יותר גבוה להצליח, ומי שיסתכל על זה רק בפריזמה ורק בעין שלה, אם אני רווחי מבחינת האקוס או פחות רווחי, אז יהיה לו יותר מאתגר, והוא באמת לא יפיק את כל הכלים, הכלי העוצמתי הזה שאמזון נותנים, שאין אותו בשום מקום אחר. יש פה מידע אדיר שלא קיים ברבה מקומות אחרים, וזה באמת מה שאני רוצה שאנשים יפיקו. מהלייב הזה, שהפרסום זה אמזון, זה לא רק אקוס. אקוס זה חשוב, אקוס זה משפיע ומראה הרבה מאוד פרמטרים, וככה יכול להצביע ולהראות לך מה התוצאות של הקמפיין PPC שלך, אבל זה לא העיקר, זאת אומרת, יש איזושהי טעות לטענתך כמובן, תכף אתה תפרט על זה כמובן הרבה יותר לעומק, תוך כדי שתראה את התוכנה, אבל אקוס זה לא הפרמטר, וזה לא ככה הקודש קודשים היחיד שקיים בכל התחום הזה, של PPC, נכון? נכון, לגמרי, לגמרי. מצוין. אז טוב, אתה רוצה שניגש למצגת, אתה רוצה להגיד עוד כמה דברים לצופים, אתם רוצים להגיד לנו עוד משהו, ככה אני רק אגיד שלאורך כל הלייב, אתם מוזמנים לשאול שאלות, לא תמיד אני אעצור ברגע השאלה, אבל מדי כמה דקות אנחנו נעצור בשביל לקרוא את השאלות, ודברים ששי יוכל לענות לכם, ואני מניח... שעל הרוב, אם לא על הכל, הוא יענה לכם בצורה מאוד מאוד מנומקת, אתם תקבלו את התשובות עליהם. חברים, אז אפשר להתחיל, ערב טוב לכולם, תודה גדליה, היי תומר, על הנצח, שלום לך ויקי, וחנית כמובן האחת והיחידה, וגם גילי ונציה שולח לנו עכשיו סמיילי נשיקה, ערב טוב לכולם חברים, בואו נתחיל. אוקיי, אז רק משפט קצר, בגלל שבאמת הזמן שלנו מוגבל וכל הנושא של הפרסום באמזון זה משהו שאפשר לדבר עליו חודשים, ניסיתי למקד את הלייב הזה בערכים המוספים של הפרסום ופחות לצלול ממש לרמת המבנים של קמפיינים ואיך לעשות אותם, כי אני חושב שאת זה לא חסר מידע היום ברשת וזה תמיד אפשר למצוא ואפשר גם למצוא זמן אחר שאנחנו יכולים להעביר גם לייב על זה, אתם יכולים בהמשך לבקש לעשות דברים בעתיד, אבל זה לא המהות של המצגת, של הלייב, יש בו דברים הרבה יותר חשובים. אז בוא נצא לדרך. מצוין. רגע. אוקיי. אוקיי, אז רגע שלפני שנתחיל, יש לי שאלה קצנה בשבילכם, לצופים. מה ההבדל בין מה שלקוח רואה, שהוא גולש לליסט שלכם, מהמחשב, ומה ההבדל ממה שהלקוח רואה שהוא גולש לליסט שלכם מהסלולר, מהטלפון הנייד שלו. אם אפשר ככה לזרוק על הדרך את התשובות, זה משהו קליל כזה לפני שיוצאים לדרך, אנחנו נתייחס לזה בהמשך הדרך, גם כן אתם תראו איך זה מתחבר הכל. אז אני אשרוף ככה את הזמן, כי למען הגילוי הנאות, אנחנו בפילי הטכנולוגיה שאנחנו תלויים בהם,
יש דיליי בערך של כ-15-20 שניות בין הדיון שלנו לבין הרגע שזה נראה אצל הצופים על המסך, אז נשרוף את הזמן הזה ונשאל שוב את השאלה, מה בעצם ההבדל, תקן אותי אם אני טועה בשאלה, מה בעצם ההבדל בין מה שרואה הלקוח, זאת אומרת לקוח הפוטנציאלי באמזון, כשהוא גולש בסלולר, מבחינת PPC כמובן, מבחינת הודעות ממומנות, לבין מה שהוא רואה כאשר הוא גולש מה-PC שלו בבית, או מהמחשב הנייד או מהמחשב הנייח שלו בבית. נכון. זאת השאלה בעצם, נכון? כן. מצוין. מי רוצה לענות על השאלה הזאת? אני מחכה לתשובות, חברים. אוקיי, נצח כותב פה משהו מאוד מאוד מעניין, אתה תענה לו אם זה נכון או לא. בולטים. נכון מאוד, בין היתר גם בולטים, נכון? נכון מאוד, זאת התשובה בעצם. יש הרבה תשובות, ובוא ננסה לשמוע עוד כמה תשובות, כי זה אחת מהתשובות, כן, אחת מהתשובות. אבל זה בעצם מה שרצית להתייחס אליו, או שיש לנו איזשהו, ככה אנחנו נשאיר איזשהו ספוילר לדרך? זה הדבר המרכזי שכרגע רציתי להתייחס אליו. נצח בגע בבולט כדי לרוץ עם הלייב ולא להתעכב, וזה באמת אחד הדברים המרכזיים שאנחנו לא שמים להם לב, כי בדרך כלל מלמדים אותנו שהבולט זה הדבר הכי חשוב בליסט שלנו, אבל שרוב הלקוחות שלנו, כמו שאתם יודעים, הם גולשים מהטלפון הנייד. נכון. ושלקוח גולש לטלפון הנייד לליסט שלכם, הוא דבר ראשון שהוא רואה זה כמובן את התמונות, את הכותרת, את הריוויו, את המחיר, אבל שהוא מתחיל לצלול פנימה, הוא רואה את הדסקריפשן. אוקיי. והוא לא רואה את הבולטים. אז זה משהו שככה מה שנקרא להתחלה, כי זה טעות שאני נתקל בה בהרבה מאוד שיחות עם הרבה מאוד לקוחות, ואני בכוונה העליתי את זה עכשיו, כי יש לזה משמעות להמשך המצגת, ולדברים של המידע שאנחנו צריכים לקבל מהפרסום. מצוין. אז יופי, אז בוא נמשיך. בוא נמשיך. יאללה. עוד חידה אני אוהב. לא, לא, זה כבר היינו. אוקיי. אוקיי, אז על מה אנחנו הולכים לדבר? אנחנו הולכים לדבר היום על האתגרים הקיימים של הפרסום, ה-PPC באמזון, מונחים מרכזיים בעולם הפרסום, סוגי קמפיינים, המבנה המומלץ, ואני אומר עוד הפעם, המבנה המומלץ, כי יש אין ספור מבנים, וכל אחד יכול למצוא לעצמו את הדבר שיותר מתאים למוצר שלו, אבל זה המבנה שאנחנו מצאנו אחרי מאות ואלפי קמפיינים שעשינו כמשהו שעובד הכי טוב. אנחנו הולכים לדבר על PPC Winner כמובן, על התוכנה עצמה, איך מפעילים אותה, איך משתמשים בה, איך התוצאות של PPC Winner יכולות לעזור לכם להצליח ולמכור הרבה יותר באמזון. אני אתן פה כבר ספוילר שאני אעצור אותך לרגע, כשאנחנו מדברים על השימוש ב-PPC Winner, חברים תתכוננו, תקחו אתכם כלי כתיבה, תקליטו את המסך, כי זה הולך להיות מאוד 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 מסובך. אוקיי. תתפסו אותך ברצינות. וגם כאן כמה טיפים, אנחנו נותן הרבה מאוד טיפים. אחד מהם זה שיטה שאנחנו פיתחנו במסגרת האינספור קמפיינים שאנחנו עושים, ואנחנו קוראים לה Amazon Lookalike, שזה משהו שהוא... Amazon Lookalike, זה בעצם משהו שאנחנו מכירים מעולמות פרסום אחרים, בעיקר מפייסבוק. נכון. אתה רוצה להגיד לי שיש לכם איזשהו דפוס התנהגות דומה באמזון. נכון, גם עליו אנחנו מדבר. אז נכון. טוב, כבר אני מסוקרן לגבי הלייב הזה, אני יודע את רוב הנושאים, אבל את הנושא הזה ככה, לא הרחבת לי עליו בשיחות חולין שהיו בינינו, אז טוב, מצוין, בוא נתחיל לרוץ, כי אני כבר רוצה לגעת בכל הנושאים שמונחים פה. יאללה, אז אני, כמו שאמרתי, חלק מהדברים אני ארוץ מהר, ועל חלק מהדברים אני אתעכב קצת יותר. אז אוקיי. שאלה כללית, מה המטרה המרכזית של הפרסום באמזון? אני אשמח פה לתשובות מהקהל, כי זה באמת הדבר המרכזי. אוקיי, אנחנו שוב... בוא נראה מה אומרים. אנחנו שוב ניקחת בחשבון את ה-20 שניות דילי שיש פה, השאלה, חברים,
מה מטרת הפרסום באמזון, תרגישו חופשי לענות מה שבא לכם, אני רק ארוויח, אני אשרוף שוב את ה-20 שניות דילי שלנו, ואני אציין בפני כל הצופים, בכל הזירות, בין אם זה דרך הפרופיל שלי, של שי, דרך קבוצות פייסבוק שונות, שאם אתם רוצים לראות את השאלות שלנו, ולהצטרף אלינו לדיון בלייב המקורי, תצטרפו לקבוצה שנקראת אמזון נון-סטופ בעברית, אמזון נון-סטופ. אוקיי, אז השאלה, אני אחזור עליה שוב, שאלה כללית וחשובה, מה מטרת הפרסום באמזון? רמז ענק, לא רק אקוס. אוקיי, בוא נראה אם מישהו כותב לנו פה משהו. אוקיי, אני רואה ככה שהקהל דומם, הנה, ניב וולר, תודה רבה על התשובה, כותב לנו, במקום הראשון דירוג, קודם כל המטרה זה דירוג, דבר שני, גם כן דירוג, ובמקום השלישי ניב אומר, דירוג, האם ניב צודק? אין פה צודק ולא צודק, אני רוצה שכמה שיותר אנשים יגידו, אוקיי, זה לא אין פה מטרה אומר, אחת. גדלי אומר המרה, אוקיי, נכון, מחירות גם. וכולי, אין, טוב. מחירות וכולי זה מעניין, דנה רביב, ערב טוב, אין, דנה. דנה, אומר... תלמידת המאה. תלמידת המאה, אני מסכים ממך, דנה. אני מסכים ממך, דנה היא כוכבת התחום הזה של אמזון, כוכבת עולה וערב מצוין לך, ודנה אומרת משהו מאוד מאוד מעניין, תנועה אורגנית. חיים פרסטר אומר חשיפה, אוקיי, יש פה תשובות מאוד מאוד מעניינות. אני אגיד לך מה אני חושב. למידה. לגמרי. אוקיי. מצוין, okay, בוא תענה לנו על השאלה הזאת. בוא נראה מה אנחנו בעצם, אז אלה הדברים המרכזיים, אחד בדבר, ואין פה, זה לא הולך לפי הסדר, אוקיי? דבר ראשון, שהוא לא הדבר ראשון, כמו שאמרתי, זה לייצר מחירות, והמטרה היא שהפרסום באמזון הוא לאו דווקא לייצר לנו מחירות ברווח. חברים, לא רק רווח, לא רק אקוס רווחי, בבקשה עםכם, תנטרלו את עצמכם, אקוס זה מושג של אמזון, כל העולם מוכר, פייסבוק מוכרים, גוגל מוכרים, זה מושג של אמזון, ובשום מקום לא מתייחסים רק לאקוס. דבר שני זה לקדם אותנו ב-BSR. יש לזה משמעות מאוד קריטית מבחינת איך שאמזון תופסים את המוצר שלנו, כמה מחירות אנחנו מייצרים ברמה יומית, ברמה חודשית, איך הם יקדמו אותנו ב-BSR, איך הם יחשפו אותנו אחרי זה בפרסום, כמה נשלם אחרי זה דרך הפרסום כתוצאה מזה. דבר נוסף זה לשמור אותנו גבוה באורגני ולקדם אותו באורגני. תן דוגמה, אם אנחנו עכשיו נמצאים בעמוד הראשון, יכול להיות שבעמוד הראשון אנחנו שם בגלל שיש לנו 10 מחירות ואנחנו נשארים שם, ואם נוריד את הפרסום נרד ל-8. אז יכול להיות ששתי המחירות דרך הפרסום לא היו רווחיות, אבל השאירו אותנו בעמוד הראשון. זאת אומרת, אם הפסקנו את הפרסום על אותו ביטוי, יש סיכוי שגם נעוף למקום השני, אז לחלוטין לקדם, גם לשמור אותנו באורגני, וגם לקדם אותנו באורגני. אני אעשה איזשהו סיכומון קטן לשלושת הסעיפים הראשונים, שהם גם מתחברים, יש להם איזשהו מכנה משותף. זאת אומרת, חברים, לא בהכרח פרסום אמור להביא לנו רווח נטו. זה לא בהכרח משהו שאו שהוא רווחי או שהוא גרוע. עצם המחירות שהפרסום מייצר, וכמובן כולנו יודעים שהאלגוריתם של אמזון, השמירה והצמיחה באלגוריתם של אמזון, בהקשר של BSR, תלוי בכמות המחירות היומית שלנו. כלומר, אתה אומר, הפרסום הוא לאו דווקא רווח, זה לקדם אותנו, ובעצם הקידום יכול להביא לנו חשיפה אורגנית הרבה יותר גדולה, ולקדם אותנו עוד יותר. או לפחות לשמור על הקיים. לחלוטין. מאוד מאוד חשוב, וכמובן גם רווח, אני לא אומר שלא, זה מאוד תלוי גם באיזה שלב. אם אנחנו יודעים להגיע עם אקוסים קרוב ל-5%, בודדים האנשים שיודעים איך עושים את זה, אבל כן, אם אנחנו יודעים להרוויח על המוצר שלנו, זה נפלא, אבל עצם השמירה על הברייק איבן, זה כבר רווח מאוד מאוד גדול, כי זה מקדם אותנו ב-BSR. נכון מאוד. דבר נוסף זה להראות לנו, כסלרים, מה בעצם הם הקונים חושבים על המוצר שלנו? רגע, משהו פה... לא, זה בסדר, זה אני ככה... מה חושבים על המוצר שלנו, מה אנחנו צריכים לשפר בליסט שלנו, אנחנו נתייחס את זה בהמשך המצגת, לעזור לנו להבין אילו ביטויים חשובים למוצר שלנו, ואיך לעשות בהם שימוש, גם על זה נדבר, ולהראות לנו מה בעצם אמזון חושבים על המוצר שלנו. אוקיי, זאת אומרת, כמו שאתם רואים, פרסום זה לא רק אקוס, זה המון המון דברים, לכולם כמעט אנחנו נתייחס בהמשך, וזה הדבר החשוב בלייב הזה. כי זה מה שיעזור לכם למכור יותר. אני אוסיף עוד פרמטר,
הרבה פעמים בעזרת הדוחות של הפרסום, אנחנו יכולים ללמוד על אופי המוצר שלנו מבחינת שינויים במילות מפתח, שינויים בכותרת, שינויים בתמונה ראשית, שינויים במחיר, למדוד יחסי המרה דרך מילות מפתח מסוימות. יש פה הרבה אינפורמציה שאנחנו יכולים להרוויח, זאת אומרת, אנחנו לא תמיד קונים פרסום, אנחנו לפעמים, לפחות בחצי מהמקרים בהתחלה, אנחנו קונים אינפורמציה. חד משמעית. ועל זה אנחנו נדבר בהמשך. בדיוק על הדברים אנחנו נתייחס בהמשך. אז מה בעצם האתגרים הקיימים של הפרסום? זה מסוג הדברים שאני ארוץ עליהם יחסית מהר, אבל יש לנו כמה אתגרים. עלויות מאוד גבוהות של הפרסום, במיוחד שאמזון מצמצמים לנו את השטחים. אין ספור מתחרים שמצטרפים לאמזון משנה לשנה, מתחרים מאתגרים גם כן. למרבית הסלרים, וזה הגיוני, אין ידע והבנה בפרסום, הם לא מגיעים מהעולם הזה, וזמן, פרסום זה דבר שדורש המון זמן, כי כדי לנהל פרסום בצורה מקצועית, פשוט מאוד נדרש להשקיע שעות כל יום. אני קצת אתייחס למונחים מרכזיים, גם על זה יחסית אני ארוץ מהר, ואני אגיד למה אני אתייחס גם בהמשך. אז CPC זה cost per click, CTR, click through rate, שאנחנו נתייחס לזה בהמשך, זה נתון מאוד חשוב שהפרסום מציג לנו אותו, conversion rate, שזה בעצם יחס ההמרה, גם לזה אני אתייחס, נתון מאוד חשוב שאנחנו מקבלים מהפרסום, impressions, חשיפות, clicks, ACOS, ECOS, broad, phrase, exact, אלה מונחים שאנחנו מתייחסים להם ברמת המבנה של הפרסום. אנחנו לא נתייחס אליהם בהרחבה עכשיו ולא ניכנס, כי יש תורה שלמה מאחורי כל מושג ומושג, אבל broad, phrase ו-exact זה שלוש אפשרויות של הגדרת מילת מפתח. ECOS זה הכסף שהחזרנו מול הכסף שגלגלנו, וכמובן שכל השאר מאוד מאוד ברור, וזה לא שיעור PPC, אני מניח שלרוב הצופים שלנו יש פה רקע שהוא מספיק להבין את המושגים האלה. נכון, אבל אנחנו נתייחס אליהם בהמשך בהרחבה, רק שתדעו. שזה אוקיי, אני אוקיי. מצמצם יחסית פה. אחלה. אוקיי, אז סוגי קמפיינים. סוגי קמפיינים באמזון, יש את הקמפיין האוטומט, שהוא קמפיין מעולה, אני אומר לכם, אם יודעים לנהל קמפיין אוטומט בצורה טובה, ואני מרשה לעצמי גם לפרגן פה לידידנו יובל, שיודע לייצר מידע מאוד חשוב לקמפיינים אוטומטיים, שיודע להחריג ביטויים, וזה מניסיון וניסיון של לקוחות שלנו, בעצם יודע להביא תוצאות מעולות, יובל ביים האחד והיחיד. יובל ביים האחד והיחיד, וגם קיוורדים. בנגטיב. בדיוק. קמפיין קיוורד טארגטינג, מה שאמרנו שזה ברמת האקזקט פרייז וברוד, וקמפיין פרודקט טארגטינג, שמאפשר לנו לפרסם לפי מתחרים וקטגוריות, אנחנו נתייחס על זה בהמשך. אלה קמפיינים חדשים שנוספו לאחרונה לאמזון, ואם יודעים לנהל אותם טוב, ולעשות אותם בצורה מקצועית, אפשר להביא אחלה תוצאות מהם. מאוד מעניין. כן, נתייחס אליהם בהמשך. אוקיי, זה מאוד חשוב. מה אנחנו עושים לפני שאנחנו מפעילים את הקמפיין שלנו? אז אני מאמין, למרות שאני לא סותר גישות אחרות, שאני חושב ששווה להתאמץ לפני שמעלים פרסום, כן, לנסות להשיג לפחות איזה 5 ריוויוז, כי יש לזה משמעות לגבי המשך הקמפיינים, ולהבין איזה ביטויים עובדים לנו יותר טוב, ואיזה ביטויים עובדים לנו פחות טוב. חד משמעית רואים את התוצאות של מוצר שעולה בלי ריוויוז, מייצר לא הרבה מחירות בלשון המתה, משקיעים הרבה מאוד כסף, ואם התקציב שלכם הוא לא גדול, אז בהחלט שווה להמתין. להשקיע את המאמץ, להיות קצת יותר יצירתי, כדי לנסות לייצר את הריוויוז האלה. ליסט איכותי שמכיל את הביטויים המרכזיים של המוצר שלכם, מאוד חשוב לעשות מחקר מילים מעמיק לפני שמעלים את הליסט ולבנות סביבות הליסט שלכם. תמונות איכותיות כמובן, צריכים להבין, הסלרים באמזון, הלקוחות באמזון, קודם כל רואים תמונה, אם אנחנו לא נשכנע אותם, יש מספיק מתחרים שישכנעו אותם יותר, לא לחסוך בזה חברים, משקיעים אלפי דולרים ועשרות אלפי דולרים במוצרים, שימו את הכסף על הדברים האלה לפני שאתם עולים, אחרי זה תשרפו הרבה יותר בפרסום שלא יאמיר לכם, אני אומר לכם את זה מוודאות. צריך להבין מה המחיר המוצר של המתחרים שלכם, זאת אומרת שלקוח מחפש את המוצר הספציפי, ואנחנו נופיע שם, אנחנו לא נמצאים במקום סטרילי, יהיו שם מספיק מתחרים, שיהיו עם מספיק ריוויו ואלה מוצרים מעולים, ואנחנו צריכים להתחרות בהם,
וכל חברה שמעלה מוצר חדש, היא מעלה את זה בדרך כלל במחיר השקה, שזה מחיר קצת יותר נמוך, וזה בסדר, אפשר לשים, עדיף לשים בהתחלה מחיר יותר נמוך, כדי לתת ללקוח בצד השני, שהוא רואה שמצד אחד, יש לכם ליסט עם רעת ריוויו, ואתם יותר חדשים, עדיין שיהיה לו איזה טריגר, זה משהו שישכנע אותו לקנות את המוצר. תיאום ציפיות, זה אני אומר הרבה מאוד ללקוחות שלי, גם מעבר שניהלתי גוגל וניהלתי פרסום בפייסבוק, תיאום הציפיות של הלקוח הוא מאוד חשוב שלכם, מול מה לצפות מעל הפרסום. אם אני מצפה שאני אעלה פרסום למשל, למוצר חדש, ותוך שבוע, שבועיים, המחירות שלי יהיו בשמיים, אני אתאכזב ואני אעשה פעולות שהן יהיו לא נכונות מבחינת הניהול של הקמפיין. אתם חייבים להבין. מוצר חדש, זה שלושה חודשים ששמים כסף שלא מצפים לראות את הכסף חזרה. זה תקציב שיווק, ככה עובד עסק. חברים, אתם עסק לכל דבר. אתם לא איזה מישהו שעובד מהבית שעתיים בערב. תתייחסו לכם ככה, ככה גם יבואו את הצעות. תתייחסו לעצמכם כמו עסק רציני, תבינו שיש תקציב שיווק. שימו את זה בתוכנית העסקית שלכם, לפני שאתם מתחילים בכלל להתקדם המוצר. ולהגדיר מה מטרת הפרסום שלנו, חברים, למוצר יש אורך חיים, יש מוצר שהוא נמצא בשלב השקה, המטרה לייצר כמה שיותר חשיפות, כמה שיותר מחירות, האקוס לא מעניין אותנו פה בכלל, שימו אותו בצד, יש מוצרים שמצאים כבר ותיקים, שאנחנו כבר מדורגים מספיק באורגני, אז פה בהחלט אפשר לחפש את האקוס הרווחי, זה בסדר, זה לא בושה, זה לא שאני נגד זה, אבל זה מתאים לשלב מסוים במסע הפרסום שלנו, ויש מוצרים שאנחנו צריכים להיפטר מהם גם כן, אז אנחנו צריכים כמה שיותר לייצר מחירות, ואז גם פה האקוס הוא פחות רלוונטי. אוקיי. מחקר מילים, לפני שאנחנו מעלים את הקמפיין, אנחנו צריכים להבין שהימים שבהם היינו מעלים 1,800 יותר נכון, או 500, 600, לא משנה, ביטויים לאמזון, ואומרים להם, תפדל, כך תפרסם את המוצר שלי, תאמו, נעלמו מהעולם. אנחנו היום צריכים, אמזון רוצים שאנחנו נתאמץ כדי להגדיר להם על איזה, על איזה ביטויים אנחנו נפרסם, כדי שהלקוח בצד השני שהוא מחפש, הוא מבצע איזה חיפוש, יופיע על המוצר כמה שיותר מתאים למה שהוא חיפש. כי הם רוצים להרוויח כסף. הם מרוויחים אחוזים מהעמלות. והם מרוויחים גם מהפרסום וגם מהאחסון, והם רוצים בסוף של דבר מחוויית הלקוח, אתם זוכרים. אז אנחנו הסלרים נמצאים בתחתית שרשרת המזון של אמזון, הלקוח נמצא במקום הגבוה למעלה, הם רוצים שיהיה לו חוויית קנייה מאוד מענה. זאת אומרת, אם אנחנו נעלה קמפיין, שלא השקענו במחקר מילים, שעולה כסף, מחקר מילים, חברים, עולה כסף ועולה הרבה מאוד זמן, ואנחנו יודעים בדיוק מה מתאר את המוצר שלנו ועל מה אנחנו צריכים לפרסם, אנחנו ניפול. זאת אומרת, היום המלצה שלנו לשים בין 30 ל-100 מילות חיפוש בקבוצת, באד גרופ, כשאנחנו בונים את הקמפיין, לא יותר מזה, ותאמינו לי, זה מספיק. אני מבטיח לכם שאם כל אחד מכם ייכנס לקמפיינים שלו, הוא יראה שאמזון בסופו של דבר חשפו על הביטויים על 20% או 30% מהביטויים. אז אנחנו יכולים לשים להם 500 או 600, אבל אמזון החליטו על מה הם יפרסמו, ואז יכול להיות שבעצם הם יפרסמו את זה על ביטויים שלא רלוונטיים אלינו, כי כמה כבר ביטויים יש רלוונטיים, חברים, זה לא שאין ספור. תשקיעו בזה, זה עולה כסף, יש תוכנות שאפשר להיעזר בהן, תבינו מה המוצר שלכם, מי בצד השני של המוצר, או מחפש את המוצר שלכם, וזה יביא לכם תוצאות מאוד טובות בהמשך, יש לזה השפעה דרמטית על המשך הקמפיין. אז אמרנו בין 30 ל-100 מילות מפתח בהתחלתו של קמפיין באד גרופ אחד. נכון, בכלל בקמפיין. בכלל בקמפיין. מעבר לזה זה כבר מאבד את המשמעות. אתה רוצה להתייחס אם מתחילים מברוד, פרייז, אקזקט, או שזה משהו? אני אתייחס לזה עכשיו. אתה תתייחס לזה. בדיוק עכשיו. אוקיי. אנחנו ממליצים לחלק את הקמפיין לשניים. זה קמפיין שהוא בעצם מחקר, שהוא בעצם בא, אנחנו, המטרה עכשיו להבין מה אמזון חושב על המוצר שלנו, מה לקוחות חושבים על המוצר שלנו, על איזה ביטויים אנחנו מוכרים, על איזה ביטויים אנחנו לא מוכרים, אם איזה CTR יש לנו, conversion rate, זה מאוד חשוב, זה בדרך כלל החודש הראשון מושקע, אנחנו משקיעים במחקר יותר, ואנחנו מפזרים את זה לקמפיין אוטומט וקמפיין ידני, ויש
שני קמפיינים נוספים, שהם בעצם קמפיינים מתקדמים, שלשם אנחנו מעבירים את הביטויים שמכרנו יותר, ויש יותר מובהקות, יש קשר יותר למוצר שלנו במילת המפתח, זה לא ביטוי שמכרנו עליו רק פעם אחת, ולשם בעצם אנחנו, המטרה לצמצם את המשפך, ולייצר כמה שיותר ביטויים כאלה, ולהתמקד בסופו של דבר, למקד את התקציב של הפרסום בהם. הכנתי איזה תרשים, איך המבנה צריך להיות, אני צריך לחלק את זה לשניים, זה סופו של דבר ארבעה קמפיינים, שני קמפיינים, כמו שאמרתי, קמפיין אוטומט, קמפיין ידני, שבקמפיין הידני יהיה אדגוף ברמת הברוד, שם אנחנו נשים את הביטויים שעשינו מחקר מילים מעמיק על המוצר שלנו. אנחנו כרגע מסתכלים על קמפיין, על הקמפיינים מסוג מחקר בגוש השמאלי. נכון, השמאלי הימני יותר. ויש okay. קבוצת מודעות, כמו שאתם רואים ברמת האדגרופ אקזקט, שלשם אנחנו שמים ביטויים שמחרנו עליהם פעם אחת. למה הם נמצאים שם? כי הם עדיין מובהקות סטטיסטית לזה שהם בעצם הביטוי הכי חזק למוצר שלנו. ואת הקמפיין האוטומט, עכשיו שימו לב למה אתם רואים פה, וזה אני נתקל בהרבה קמפיינים שלא בנויים בצורה הזאת, ואני חושב, אני אישית חושב שזה טעות. כל אסין חייב לקבל אדגרופ. אם אנחנו ניקח, ובדרך כלל זה חוסך הרבה מאוד זמן, אבל אין מה לעשות, כמו שאמרתי, הפרסום זה משהו שלוקח המון, המון זמן, ונשים מספר אסינים כווריאציות יותר נכון, בעד גרופ אחד, אנחנו לעולם לא נדע מה הביטוי שעליו הקליקו, ובכתוצאה ממנו קנו את המוצר שלנו. בשביל זה כל מוצר חייב להיות בעד גרופ משלו, גם אמזון ממליצים על זה, גם אנחנו ממליצים על זה, והרבה מאוד אנשים שבינים בתחום ממליצים על זה. עוד הפעם זה גישות, יש כאלה שיגידו זה פחות, יש כאלה שיותר, אני אומר לכם, לגישתנו זה הצורה הנכונה, בגלל שזה עובדה. אתם לא תדעו על מה הלקוח הכלי, מה הוא חיפש בתוך אמזון, ובסוף איזה אסין הוא קנה. אם אתם תעשו לכל עד גרופ, תשימו אסי משולו, ולשם תשימו את מילות מפתח, יהיה לכם את המידע מאמזון, מה קליקו, מה התוצאות של זה, ואם בסוף הייתה מחירה או לא. שני הקמפיינים הימניים, זה קמפיינים של ביטויים שהמירו פעמיים ומעלה, ולשם בעצם אנחנו נכניס את כמו שאמרתי, ברמת אד גרופ לכל אסי. אז יש קמפיין ברמת אקזק, וקמפיין ברמת פרייז. אז תיקח בעצם כל מילה שהמירה יותר מפעמיים, בלי קשר לתוצאות, בלי קשר לאקוס, בלי קשר ל-CPC, פשוט מילה שהמירה מעל פעמיים. נכון, אבל את האקוס אני יכול כן להתייחס לזה, ולהחליט מה לשים אותה בתוך הקמפיינים האלה, ברמת ביט שמתאימה לנו יותר. אוקיי. אוקיי? עכשיו, למה אנחנו עושים גם את המבנה הזה? כי במבנה הזה יש לי שליטה על התקציב. רק שתדעו, שאנחנו בונים קמפיין, ואין לנו שליטה על התקציב, חלוקת תקציב על האד גרופ, שאנחנו רוצים שיהיה לנו שליטה על התקציב, על כל אד גרופ, אנחנו צריכים לשים את זה בקמפיין נפרד. אוקיי? אז בשביל זה עשינו קמפיין אקזקט בנפרד, וקמפיין פרייז בנפרד, שלכל אחד אנחנו ניתן תקציב שלו. עכשיו, בהתחלה, כמו שאמרתי, רוב התקציב שלכם ילך לקמפיין מחקר, ובהמשך אתם תעבירו את התקציב מהקמפיין המחקר לכיוון הקמפיין המתקדם. עכשיו, אם יש לכם כבר מספיק ביטויים שהמירו פעמיים, אז כמובן היחס יכול להשתנות, אז כנראה שדילגתם כבר, כנראה עברתם את שלב המחקר, השקעתם שם כסף, וכרגע אתם יכולים לבנות את התקציב שלכם שיותר יופנה לקמפיינים המתקדמים. חברים, קמפיין באמזון זה לא קהל ישראלי, הטראפיק שם הוא מטורף, קמפיין נכון צריך להיות מנותח ברמה יומית, אני לא אומר לעשות שינויים ברמה יומית, אני אומר חייבים להסתכל על הביטויים ולהוריד את הדוח של האקסל מאמזון ברמה יומיומית, כי יכול לעבור יום אחד ואנחנו נקבל 20 קליקים ובסופו של דבר הנתון הזה לא הביא שום דבר, הביטוי הזה, ולבצע מה שנקרא את האופטימיזציה בקבלת ההחלטות ברמה יומית, האם אנחנו מעלים את התמונות, מעלים את הבידים או מורידים את הבידים, האם אנחנו מכניסים ביטויים לנגטיב. עוד משהו שאני נתקל בו הרבה, מאוד חשוב שתדעו, ואני אומר לכם, זה 80% מהאנשים שאני בקשר איתם, אני רואה את זה אצלהם, תפסיקו לנתח את הקמפיינים שלכם ברמת הלייפטיים, קודם כל רק שתדעו, אמזון לא משקפים לכם את המחירות, הדוחות שלהם לא נסגרים,
אוקיי? ויש לנו קשר ישיר עם אמזון, אני אומר לכם, זה נתון בדוק, ברמה של עד 72 שעות אחורה. זאת אומרת, שאני עכשיו מנתח את התוצאות של הקמפיין שלי, אני לא אסתכל על היום, אני לא אסתכל על אתמול, ואני לא אסתכל על שלשום. זאת אומרת, אם אנחנו ב-17 לחודש, אז התאריך האחרון שאני אבדוק, זה לא את ה-17, לא את ה-16 ולא את ה-15, את ה-14. למה? כי בימים האלה אני כן נראה הוצאות, אבל אני לא אראה, לא בטוח שאני אראה את כל המחירות. וזה אומר שיכול להיות שאני אחשוב שיש איזה ביטוי שהוא לא עובד לי, ויכול להיות שהוא עובד לי מעולה. אז קודם כל, תנטרלו תמיד את שלושת הימים האחרונים. מאוד מומלץ לא לבדוק את זה ברמה יומית, אין משמעות לקמפיין סטטיסטית ברמה יומית, צריך לתחום את זה על שבועיים, על 10 ימים, לאמזון יש גם מחירות שמגיעות שבוע אחרי, זאת אומרת שהיום הקלקתי על המוצר שלך כתוצאה מחיפוש, אבל בינתיים הלכתי לשאול את אשתי, ושמתי את זה בפייבורית, והיא אמרה לי, יודע מה תקנה, וחזרתי אחרי 3 ימים וקניתי, אמזון משייכים לנו את זה לרכישה שהייתה לפני 3 ימים. אז אם זה נקרא דוח 7 days, אז אם אני לא אתייחס לפחות לשבוע, אני אפקשש את המחירות, ויש לא מעט, איזה 30% מהמחירות מגיעות מכמה ימים אחרי. אז בשורה התחתונה צריך כל יום להוריד את הדוחות מאמזון, לנתח, לעשות פיבוט טייבל ולנתח את הקמפיינים ברמה היומית, ולהחליט איזה ביטוי אני מוציא, ואיזה ביטוי אני מלא את הביד, ואיזה ביטוי אני מוריד את הביד, או מעביר בין קמפיינים ברמה יומית. כמו שאמרתי, פרסום באמזון כדי שהוא יעבוד, הוא צריך להיות מנותח כל יום. השאלה, שי, על פני איזה תקופה היית? זאת אומרת, לא מומלץ לעשות את זה על פני היום, וכמובן לא על פני לייפטיים, זאת אומרת, על פני איזה תקופה היית ממליץ לעשות את זה? אז אני רק אתייחס לנושא של הלייפטיים. אם היום אני נמצא במרץ, ואני אעשה לייפטיים, אני אכניס, ונגיד שהתחלתי למכור באוקטובר, אני אכניס את אוקטובר, נובמבר, דצמבר, ובעצם ברור לכולכם שנובמבר ודצמבר לא רלוונטי, זה חודשיים שאין להם שום משמעות בחיית פרסום, זה כל מטתי יורה, כמעט כל דבר, כמעט כל מונח שיחפשו אותנו אנחנו נמכור עליו, אז תמיד תנטרלו את הלייפטיים הזה. זה יכול להיות ברמה, אני אוהב לשחק עם זה, זאת אומרת, אין פה איזה מספר, לפחות אני אוהב לקחת את ה10 ימים, את השבועיים, לנתח את זה בפסיק שבועיים, כי יש כל מיני ימים שפתאום איזה אירוע פוליטי, וכל מיני דברים נוספים, גשם, שלג ירד, סגר את שדות תעופה, צריך לקחת את זה נתח ברמה של שבועיים, על מנת כדי להשיג תקנות. כל אחד גם מכיר את האופי של המוצר שלו, אז הוא יודע מתי יש, מתי אמור... כן, אבל לפחות שבועיים, 10 ימים, שבועיים לפחות, לא פחות. אין מה להיכנס לפרסום ברמה יומית. אוקיי, מצוין. אוקיי, אז הנה, בואו קצת נתחיל לדבר על PPC Winner, ואחרי זה איך התוצאות שלה יכולות לעזור לכם בעצם למכור יותר. עכשיו אנחנו נכנסים לעניינים, אגב אני רואה שהקהל מאוד מאוד שקט, א', זה משדר לי דבר אחד, דבר ראשון, שאתה מאוד רהוט וברור, כי לי עד עכשיו הכל היה ברור ומאוד מעניין, ב', אני רוצה להגיד לכם חבר'ה, אם יש לכם שאלות ביניים, יש לכם פה מתנה, את המומחה מספר אחד בארץ לדעתי לתחום ה-PPC, זמין, עושה לכם שיעור, ככה מהבסיס ועד לדברים המתקדמים יותר, מוזמנים לעלות שאלות בפניו, וכמובן השליטה בידיים שלי, אם אני ארצה אני אשאל, סתם, אני מעלה את כל השאלות לאוויר, ושיענה לכם בשמחה חברים, ואנחנו ממשיכים. תנו איזה סימן אם אתם חיים, איזה סמייל. כן, סמייל זה תמיד נכון. אז אוקיי, אז בוא נדבר קצת על PPC Winner. PPC Winner היא בעצם, אנחנו הבנו את הצורך, כמו שאמרתי, אני מגיע מעולם של הפרסום, ושהתחלתי לסחור באמזון לפני מספר שנים, הבנתי שמשהו באמזון שונה מאשר משהו שקורה בגוגל ובפייסבוק. באמזון אין קריאיטיב. אנחנו לא נדרשים ואין לנו אישור בכלל, ואין לנו את היכולת בכלל לנסח את המודעות. זאת אומרת שהרוב פה זה סטטיסטיקה. אנחנו רק, מה שנקרא, מנתחים נתונים שמקבלים מאמזון, והבסיסה מקבלים החלטות, וזה אומר שמחשב יעשה את זה ברוב המקרים הרבה יותר טוב מאיתנו, בטוח אם אין לנו ידע בפרסום, כי אנחנו לא נשב כל יום נוריד את הנתונים וננתח את האקסלים האלה, ובשביל מחשב לעשות את זה זה שטויות, ואין צורך לכתוב מודעות בצד השני, כי הכותרת זה מה שתמיד הלקוח רואה אותו, אז בעצם הקמנו את PPC Winner, גייסנו משקיעים, ובעצם פיתחנו אלגוריתם מאוד מאוד מורכב ומתוחכם, מאוד מתקדם, שבעצם מנהל את הפרסום באופן מלא. זאת אומרת, כאילו אתה מגיע למשרד פרסום, אתה אומר, זה המוצר שלי, זה התקציב היומי שלי, ויאללה, צא לדרך,
בוא תנהל לי את הפרסום, וזה מה שה-PPC Winner עושה בעצם. כמו שאני יכול להגיד משהו? כן. אני ככה, בתור אחד שחי וסוחה בתוך התחום הזה, בתוך התחום של המסחר האלקטרוני, ואמזון בפרט בשנים האחרונות, נחשפתי להמון תוכנות, להמון כלים, להמון עזרים. אני רק רוצה לציין, חברים, לא מדובר פה על עוד איזשהו כלי שמישהו ישב בבית, חשב על איזושהי נוסחה, הלך ובנה את זה בשפה מסוימת, כאשר הוא ביקש מחבר או שכן מתכנת לעשות את זה. מדובר פה בסטארט-אפ. מדובר פה במוחות שישבו וחשבו על האלגוריתם, ובחנו את כל הדברים. זאת לא תוכנה שנכתבה בשבוע, בשבועיים, וכנראה שגם לא בשנה. מדובר פה על משהו שנעשו עליו אין ספור טסטים, הושקעו אין ספור משאבים, אני לא פה אחשוף כמה משאבים פיננסיים ופיזיים הושקעו פה, אבל אין ספור, ותיקחו את זה ברצינות. ובינתיים שי, אני גם רוצה להגיד לך שאנחנו מוצפים בסמיילים ובנשיקות, וגם באיזשהו טיל קטן שנצח טופז שולח אלינו. אין על הטילים של נצח. אני מקווה שזה לא שחזור למה שקרה ביום חמישי נצח, אבל בואו נתקדם הלאה. אז נכון, PPC Winner אנחנו כבר קיימים שנתיים, רק שתבינו, זה אינספור בדיקות שעשינו על מנת שהחלטנו לשחרר את זה לאוויר, ככה שזה באמת המון המון קמפיינים שנעשו, ואנחנו מאוד בטוחים במערכת. אז כמו שאמרתי, אנחנו נראה עכשיו איך אנחנו בפחות מדקה וחצי, אנחנו מקימים קמפיין, אין שום צורך בידע בפרסום, אנחנו לא מנהלים אחרי זה את הפרסום, הכל האלגוריתם עושה, אבל אנחנו נדע מה לעשות אחרי זה, ובזה נדבר גם כן במהלך הלייב, על הערך המוסף, שהתוכנה הזאת מפיעה לנו כסלרים, מעבר לזה שמנהלת לנו את הפרסום, שזה לא פחות חשוב. אז אוקיי. כן, בואו נמשיך הלאה. כן, רק נעבור לשקף הבא. אוקיי, אז מה בעצם היתרונות של PPC Winner, ומה שונה בה גם ממערכות אחרות? אנחנו קודם כל, כמו שאמרתי, אין שום צורך בידע של פרסום. זה מתאים גם לאנשים שיש להם ידע של פרסום, וגם לסלרים שאין להם ידע של פרסום בכלל. אוקיי, יש לנו לא מעט חברות שמנהלות חנויות, שעושות שימוש במערכת, כי זה חוסר באמת המון המון זמן, והביא אחלה תוצאות. אבל בעצם מה שאמרת בשלב הראשון, היא עושה אחרי שאנחנו מקימים את הקמפיין, היא מבצעת מחקר מילים מקיף, והיא תקים את הקמפיינים על בסיס המבנה שהראיתי לכם לפני זה, כאשר אנחנו ננתח בדיוק על איזה קיוורדים רלוונטיים למוצר שלכם לפרסם, איזה קיוורדים המתחרים המובילים שלכם נמצאים, על מה הם נמצאים במקומות הראשונים, וכתוצאה מזה הם מוכרים. זאת אומרת, יש בו אלגוריתם מאוד מאוד מתוחכם, שיודע לבצע את המחקר המילים הזה, ואנחנו את המחקר הזה משלבים, אנחנו משלבים אותו בקמפיינים. אנחנו מביאים את ההיסטוריה שלכם, זאת אומרת, אם כבר בעבר ניהלתם קמפיין, ובעצם השקעתם כבר כסף, אז אנחנו קודם כל, את הביטויים שהפסדתם להם, או שהשקעתם להם כסף ולא מכרתם, אנחנו נחריג מהקמפיינים שלנו, שזה יתרון משמעותי, וזה נגדה פתיחה מאוד מאוד טובה, וביטויים שמכרתם אליהם, אנחנו נפזר במבנה של הקמפיינים שלנו, בהתאם למה שתיארתי לכם בשקפים הקודמים. אנחנו מקבלים ברמה יומית את הנתונים מאמזון, ואנחנו מבצעים אופטימיזציה ברמה יומית, כמו שאמרתי, זה לא בטוח אנחנו נעשה שינויים, אבל אנחנו נעשה את האופטימיזציה לביטויים שיש צורך לעשות אותם, ברוב המקרים גם עושים את השינויים האלה, אם זה להעלות בידים, להוריד בידים, להחריג ביטויים, להעביר תקציב בין קמפיינים, בשורה התחתונה המטרה של המערכת, זה לתת לכם כלי שגם יחשוף אתכם יותר, יעזור לכם למכור יותר, יוזיל לכם את העלויות של הפרסום, ולא פחות חשוב, יוריד לכם את הכאב ראש הזה שקוראים לו פרסום באמזון, ויחסוך לכם המון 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 זמן. עכשיו בואו נראה איך עושים את זה. יאללה, אני מחכה לזה. אוקיי, אז אנחנו עכשיו נעבור ל... בסדר, אוקיי, אז זה בעצם... עכשיו בממשק. נכון, עכשיו אנחנו נמצאים בממשק, ואנחנו נראה לכם איך בעצם מקימים קמפיין ב-PPC Winner. כמה זה פשוט. שלב ראשון בעצם אנחנו בוחרים פרומושן, אנחנו מגדירים, יש לנו אישות שנקראת פרומושן במערכת, שבעצם מתחתיה יושבים כל הקמפיינים. אנחנו נותנים איזה שם. אוקיי? ותקציב יומי.
שימו לב שתקציב היומי הוא מינימום 30 דולר, אנחנו לא מאמינים שאפשר לבנות קמפיין טוב, לפחות לא בתחילת הדרך, שהוא פחות מ-30 דולר, כי צריך לחלק את זה למחקר ולמתקדמים, אז על מנת שלא סתם נשקיע כסף באמזון, את הכסף שלכם, ובסוף לא יהיו תוצאות, אז הגבלנו, זאת אומרת, זה הרף המינימלי שאיתו נכנסים למשחק הזה? Make sense. ובעצם, בוחרים את המוצר. בוא ניקח את המוצר הזה. אוקיי. איך המערכת רואה את המוצרים? היא מחוברת לאמזון ב-API? כן, אנחנו בשלב הראשון יש איזה תהליך שלוקח איזה דקה וחצי בדיוק, שזה בעצם אנחנו נותנים אותנטיקציה למערכת, לתוכנה, להתחבר לחשבון שלכם, זה תהליך מאוד מאוד קצר, ואז ישר בעצם אנחנו עוברים למסך הזה. אוקיי? במסך הזה אנחנו בעצם נותנים מעט מאוד מידע לסטיב, סטיב זה האלגוריתם שלנו, שאנחנו בעצם מנהל לכם את הקמפיינים לתוכנה, על מנת שנבנה את המחקר המילים המקצועי, וכשאני אומר מקצועי, זה באמת מקצועי, זה המון זמן חוסר לכם, ואנחנו מביאים מידע מאוד מאוד ממוקד ואיכותי, אז בעצם אנחנו צריכים לתת, זה לא חובה, אבל אם תשקיעו בנו יותר, אז בעצם זה יעזור לנו להביא לכם את התוצאות, אתם שמים עד 3 אסינים, אני מבטיח לכם שאנחנו בודקים הרבה יותר, אבל זה עוזר לאלגוריתם להבין בעצם מה המוצר שלכם, ומי המתחרים שלכם. אסינים זה בעצם המתחרים, כן. אסינים של המתחרים, מוצרים בהכרח שהכי דומים למוצר שלנו, או שפשוט לשים 3 אסינים והמערכת כבר תסתדר? אני חושב שיותר, ככל שאתם תמקדו אותנו יותר במה שקרוב למוצר שלכם, אנחנו נבצע את המחקר יותר טוב. אוקיי. אז אני מאוד חשוב שקודם כל אתם תכירו את המוצר שלכם, ואחרי זה תכוונו אותנו לשם. אוקיי. אוקיי, כי עוד הפעם, המחקר מילים זה איתו מתחילים את הקמפיין, זה מאוד חשוב שיהיה ממוקד. אוקיי, מצוין. השלב הבא זה בעצם, אתם נותנים לנו שלוש מילות מפתח שרלוונטיות למוצר שלכם, בדרך כלל אתם תמצאו את זה כבר בכותרת של המוצר שלכם, אתם מכירים טוב את המוצר שלכם, עוד הפעם, את שלושת האלה אנחנו ניקח ואנחנו נרחיב אותם על בסיס כל מיני אלגוריתם שלנו, ננתח כל מיני דאטה, מאגרים, ואנחנו נבנה פה בסופו של דבר איזה תמעיל של, כמו שאמרתי, כמה עשרות ביטויים שהכי רלוונטיים למוצר שלכם. זאת אומרת, בסופו של יום אני שם מילת מפתח, ואתם כבר תדעו לקחת מילת מפתח אחת ולהרחיב אותה לעשרות מילים אם צריך, ללונג טיילים, לכל מה שצריך. נכון, בנוסף אנחנו נביא את ההיסטוריה שלכם, זאת אומרת, אנחנו קודם כל נתנחס לביטויים שמכרתם עליהם, ואם יהיה צורך, אנחנו גם נשלים אותם. אוקיי, אז מאוד חשוב לשים את כל המידע הזה. ובסופו של דבר, אנחנו בעצם, יש לכם אפשרות לשים את העלויות של המוצר שלכם, וכמה עולה לשלוח אותו לאמזון, על מנת שבעצם נוכל לעשות חישוב. יפה. אבל אני דווקא ממליץ, היות ורוב הלקוחות, הרבה מאוד מהסלרים נמצאים בשלב הראשון, אני מאוד ממליץ להבין קודם כל, ואנחנו השקענו פה הרבה מאוד לתת לכם את ההסבר הזה, באיזה שלב המוצר שלכם נמצא. אם אתם נמצאים בשלב של השקת המוצר, אז אין מה לבחור, אין מה לשים בכלל את הנתונים ולבחור calculated, כי calculated אנחנו בעצם נעשה איזו נוסחה שמה האקוס הברייק איבן שלכם, וזה ממש לא מה שאתם רוצים להתחיל אותו את הקמפיין שלכם, המלצה שלי לשים אקוסים גבוהים, 90, 100 ומעלה, סביב ה-90, 180, לא לפחד, חברים, המטרה פה היא לא לייצר רווחיות, המטרה פה לחשוף כמה שיותר את הביטויים, לתת צ'אנס למערכת. אי אפשר לייצר ב-PPC רווחיות בהשקה, פשוט אי אפשר, אז אני יותר... משמעית. עכשיו, מה קורה? אני אגיד לכם טעות נפוצה. אם אנחנו, וזה לא רק במערכת, זה בכלל בפרסום, אם אנחנו נגדיר שהאקוס שאיתו אנחנו רוצים להתחיל, שיש לנו מוצר עם 5 ריוויו, ולמתחרים שלנו יש מאות ריוויו, ונשים את זה על ברייק איבן, או 30% או 40% שנמוך, אנחנו נחנוק את המערכת. כי במקום לפתוח את המשפך, אנחנו נתמצאים אותו, והמערכת עבוד בשבילכם, היא עובדת בשבילכם, והיא עובדת מצוין. כל ביטוי שלא יעמוד בהגדרת אקוס שלכם, בום, יעוף הצידה. וזה לא המטרה בשלב הזה. כמו שאמרתי מקודם חברים, בהתחלה קונים אינפורמציה, בשביל שנקנה אינפורמציה והמערכת תדע לעבוד, הברזים חייבים להיות פתוחים בהתחלה, לכן לא להפיל את המערכת בשלבים הראשונים, בטוח לא לכיוון ה-20-30% אסין, אקוס, כמו ששי אמר, וזאת המלצתו, ואני תומך בה לחלוטין, אפילו 90, 100, 110 זה בסדר גמור, אנחנו קונים אינפורמציה, תנו למערכת לעבוד. נכון, ובהמשך תמיד אפשר להיכנס ולעדכן את הנתונים האלה, אם יש לכם מוצר שהוא כבר מוצר ותיק, וזה בסדר, כמו שאמרתי, הוא כבר מדורג מספיק באורגני, ובסופו של דבר,
אתם רוצים לייצר רווחיות, אז תבחרו את האקו שאתם רוצים. תבחרו את האקו שאתם רוצים. יש פה שאלה, אם תוכל להתייחס אליה, שאלה קצרה. אוקיי, גדליה קלפה שואל, למה האקוס הכי נמוך אצלכם זה 20%? במוצרים יקרים שמוכרים ממש יקר, יכול להיות כבר לא שווה, כי למה אין לכם אפשרות של 5% אקוס? אז קודם כל תשים קלקולייטד במקרה הזה. מה זה אומר בעצם קלקולייטד? תחשב את תגיע ל-5% אקוס שאתה רוצה אותו. הבנתי, אוקיי. אנחנו מהישון שלנו, אם אנחנו נשים 10, אז כולם יבחרו 10. ואז נכון. הם יפגעו בעצמם. אז אוקיי. בסופו של דבר נותנים את האפשרות גם למי שרוצה להגיע לאקוסים הנמוכים, וגם למי שזה, אבל גדליה צודק, במוצרים יקרים, גם 5-10% אקוס, זה משהו שיש לו משמעות, אבל בשביל זה שמים קלקולייטד, אז זה בהחלט נותן מענה המקרה הזה. אגב, שי, אני אעצור אותך, אני אשאל אותך שני השאלת ביניים, כן. לא באופן ישיר למה שאנחנו רואים עכשיו על המסך. אני סוחר צעיר וחדש, נכנס ועושה צעדה ראשונים, וכן, אני קצת יודע, אקוס, שמעתי מושגים, CTR, PPC, CPP, כל מיני דברים, אבל אני נכנס ואני מתחיל למכור עכשיו איזשהו מוצר יקר, ואני לא בדיוק יודע איזה אקוס אני צריך להגדיר לו, ומה המחיר שלו, ומה... יש מישהו שאני יכול להתייעץ אותו לפעמים לאורך הדרך? בוודאי, יש לנו ספורט, ותמיד אפשר לשלוח שאלות לספורט, או באתר שלנו, שאלות מקצועיות? גם של, בוודאי, אנחנו רואים את עצמנו כמשרד פרסום, אנחנו לא רואים את עצמנו כבסוף תוכנה, בגלל זה גם כל הלייב הזה, אתם תראו שהחלק הקטן שלו זה PPC ווינר. אוקיי, זאת אומרת, אתה סתם, אני אשחיל את זה פה, קורסים ל-PPC היום עולים אלפי שקלים, זאת אומרת, אתה אומר שבעלות חודשית של תוכנה, אני אקבל ממך גם תמיכה מקצועית בכל מה שקורה מבחינת ההתנהלות שלי בתוך הממשק. נכון, חד משמעית. מצוין. וגם המלצות, יכולים להעיד על לקוחות שהיום עובדים איתנו, שאנחנו נותנים הרבה מאוד ערך מוסף. יש בקהל לקוחות שכבר עובדים איתם, שי? אם יש בקהל, אנחנו נשמח מאוד מאוד לשמוע פידבק על השירות שלהם, ובינתיים נמשיך עם המצגת. יופי. אז בגדול נגיד שבחרתי עכשיו את האקוס, אגב, אם אני אעמוד פה, אני יכול לבחור פה, ואז זה כבר ישים לי 90, ואז בעצם בסופו של דבר, פה סיימנו את התהליך. זהו. כן. רגע, בוא נחזור שנייה אחורה, רק תשחרר לי לשניונת את המסך. מה שאנחנו עשינו פה, זה לשים 3 אסינים, 3 מילות מפתח, עוד כמה נתונים טכניים על המוצר שלנו מבחינת עלויות, לבחור את האקוס, זהו, כן. נגמר הסיפור. רק פה יש אילוץ אחד של המערכת, שזה בעצם אמזון מאלצים אותנו, שאנחנו מקיים קמפיינים, להכניס לפחות ביטוי אחד, כמו שאתם רואים גם זה מעודכן, סתם לרשום פה טסט, ו... טוב, אני כבר מקבל פה פידבקים בזמן שאתה מדבר, אני מאוד מרוצה מהשירות, וכמובן גם מהתוכנה, מספר לנו גדליה. יפה, אין על גדליה, אנחנו מתים עליו. עכשיו, זה מסך שאני ממליץ ללקוחות לקרוא אותו, אוקיי, לפחות פעם אחת, כי אנחנו בעצם מספרים פה, זה אחרי שזהו, אנחנו סיימנו, נגמר הסיפור, עכשיו אפשר תאורטית ללכת לים לנוח, אני צוחק, כי בעצם זה הזמן הלכת לעבוד קשה, כדי לעבוד בשביל המוצר שלכם, ולתת שירות לקוחות, ולהתעסק בשיווק, אבל חשוב מאוד שתבינו מה אנחנו עושים, מה תיאום הציפיות מולכם, מה לצפות, תוך כמה זמן לצפות למחירות, מה אנחנו הולכים לעשות, אז אני מאוד ממליץ לעבור על הדבר הזה, להשקיע את הדקה וחצי לקרוא את זה, זה לא הרבה מאוד זמן, להבין מי אנחנו כ-PPC ווינר ומה אנחנו עושים, ופה בעצם אני רוצה להציג לכם את הדשבורד של המערכת. אוקיי, בזמן שאתה מציג את הדשבורד, אני אקרא פה עוד איזשהו ציטוט, מבטיח שלא תיאמתי עם אף אחד מראש, אין על שי, שירות אישי, נדיב ומעולה, הכי לא רק תוכנה, ציטוט מפי דנה רביב ליברמן, איזה כיף לנו לראות את ה... באמת כיף, כיף לשמוע. תודה רבה דנה וגדליה. פה אני רוצה שתבינו, עשינו השקעה מאוד מאוד, השקענו המון חשיבה במערכת, כדי שיתפסו אותנו לא רק כמערכת שמעלה בידים ומורידה בידים, כי אני אישית הגעתי מהעולם של הפרסום, והם לי מאוד חשוב לשים את הדגש. אחד הדברים שלמדתי כמנהל פרסום בעברי, זה תיאום הציפיות מול הלקוח. היות ואתה תוכנם, יש לזה ערך מוסף. אתה חייב, הלקוח בצד השני חייב לדעת מה הולך להיות בכל שלב. אז פה בנינו סוג של דשבורד, סוג של סטפר כזה, שאנחנו אומרים ללקוח, אתה רואה, התחלת את הקמפיין שלך ב-17 למרץ,
השלב הבא שאנחנו בעצם נעבור זה ב-28 באמת, מה אמור לקרות בשלבים האלה? תקראו את זה, לא סתם זה נמצא שם, כי זה בעצם ייתן לכם שקט נפשי שאנחנו עובדים וזה הכל בסדר, כי לפעמים יש ציפייה שאתה בא לתוכנה שהיא אוטומטית, ואתה אומר, וואלה, אלגוריתם מטורף, בטח יפוצץ לי את המחירות בשמיים. לא, חברים, בסוף אנחנו לא משכנעים את הלקוח בצד השני לקנות את המוצר שלכם, אנחנו מנהלים לכם את הפרסום ומשרתים אתכם, על מנת לשמור לכם על הכסף ולהביא לכם כמה שיותר מחירות. אבל אנחנו לא יכולים לשכנע את הצד השני, וחשוב להבין שלפרסום יש זמן, והחודש הראשון הוא ברובו הולך למחקר ולבנות את התהליך, ואנחנו משקפים לכם פה מה הולך להיות, אז מאוד חשוב להסתכל על זה ולקרוא את כל אחד מהשלבים. פה בעצם אנחנו משקפים, זה קמפיין חדש, אז כמובן אין כלום, מה בעצם עשינו, שתדעו, הגדלנו, שיפרנו לכם את האקוס בשבוע האחרון ביחס לשבוע לפני, חשפנו את המוצר שלכם ככה וככה פעמים לעומת שבוע לפני, יש המון המון אינפורמציה שאנחנו מספקים פה, פה תוכלו לראות את הנתונים מהפרסום שלכם, ממש לבחור אותה, לתחום את התאריכים ולבחור את המוצר שאתם רוצים. פה אנחנו לא מתביישים להגיד, אנחנו עובדים בשבילכם, והמטרה של הדשבורד פה, להראות לכם כמה אנחנו עובדים בשבילכם, וכמה בעצם חסך לכם זמן, וכמה השקענו, כמה אופטימיזציות עשינו לקיוורדים, וכמה לסרצ' טרמים, ואיזה אופטימיזציות עשינו לבאג'טים, וכמה זמן חסכנו לכם. כי הזמן שלכם הוא עקר, כי בזמן הזה אתם צריכים בעצם לעבוד בלשווק את העסק שלכם ולתת שירות מקוחות ולחפש את המוצר הבא. שני פיצ'רים שיבואו בהמשך, שזה בעצם אינסייטים, שבעצם אנחנו נשקף לכם ביטויים שמכרתם להם הרבה, מה לעשות איתם, איפה לשלב אותם, אני אדבר על זה בהמשך, עוד מעט בהמשך הלייב, ובחלק התחתון על איזה ביטויים אתם מוכרים הרבה, הכי הרבה, מה המוצר שאתם מוכרים עליו הכי הרבה, סוג של מעטפת של משרד פרסום אונליין, ולא רק מישהו שבצד השני עושה לכם עדכון בידים. מעבר למשרד פרסום ולמעטפת שציינת עכשיו, אני אתה יודע, בתור אחד שעובד עם המון עם לקוחות, עם, אתה יודע, עם עסקים, עם אנשים אינדיבידואליים שצריכים לנתח את כל מה שקורה בתוך הקמפיין פרסום שלהם, אני רואה את המבט המפחיד בעיניים כשבן אדם רואה בפעם הראשונה את האקסל הידוע שצריך להפוך אותו לפיבוט ולנתח אותו. המבט הזה, אתה יודע, זה משהו שצריך לתעד, זה כמו לראות את מלאך המוות, אתה יודע, ככה בהשוואה מאוד מאוד קיצונית, אבל אנשים פשוט שונים להתעסק באקסלים האלה. עכשיו בפועל, הנתונים הם שמה, רק צריך למרכז אותם ולסדר אותם בצורה מאוד מאוד יפה ולהציג בצורה ברורה, מי מוכר הרבה, מי מוכר מעט, מה האחוזים, מה מילות מפתח הרלוונטיות ומה לא. ומה שאני רואה בממשק שלך עכשיו בעצם, לראשונה אגב גילוי נאות, זה ש... הדבר הזה עושה סדר פשוט בכל הבלגן הזה, ובעיקר מונע מאיתנו התעסקות באקסלים. נכון, חד משמעית, המידע הזה אנחנו גם מעבירים במיילים ללקוח, כך אנחנו יודעים שללקוחות אין את הזמן ואת הכוח להיכנס לתוך המערכת, אז אנחנו מכריחים אותם לקרוא את הנתונים האלה במרכאות. חברים, שלא תבינו, הכל בסדר אצלכם, חוץ מאמזון, כל עסק במדינת ישראל ובעולם, שהוא צריך לפרסם, הוא הולך למשרד פרסום דיגיטל, שיעשה לו פרסום בגוגל, ועושה לו פרסום בפייסבוק. מרבית העסקים לא עושים מזה בעצמם. הייתי בצד השני של המנהלי פרסום. באמזון פתאום אנחנו צריכים להיות היצרנים, השירות לקוחות, מי שמפרסם, זה בסדר לקחת גוף שיעשה לכם את זה, במיוחד אם יש גוף אוטומטי ובעלות מאוד סבירה שיכולה לנהל לכם את זה. אז אני רוצה לחזור למצגת לראות איזה תובנות אנחנו יכולים לייצר מהפרסום. אגב, פה ככה זה נראה אחרי זה בממשק בסלר סנטר שלכם, אתם תראו בעצם ארבעה קמפיינים, קמפיין ריסרצ' אוטומט, קמפיין פריים אקזקט, פריים פרייז וריסרצ' מנואל, ששם יש את שני האדגרופים. וחלוקת התקציב, כל פעם אנחנו מפזרים את התקציב בצורה שונה בהתאם לשלב של הקמפיין. זה אני ארוץ על זה מהר קצת, תוצאות אמיתיות, אלה מוצרים אמיתיים שמנוהלים אצלנו, אנחנו לא מתביישים להגיד, אנחנו יודעים להביא תוצאות, פה זה מוצר 15% אקוס, 24% אקוס, 21%, כמובן שיש גם מוצרים ש30% וגם יותר, אבל אנחנו בהחלט יודעים להביא הרבה מאוד מוצרים, נמצאים, המוצר שלנו נמצא באזור הזה, ואני בכוונה רץ על זה כי זה לא מעניין אני חושב, זה הדבר הכי פחות מעניין. אז נכון. נמשיך הלאה. אז מה תוכלו לעשות? זה החלק הכי חשוב בכל נושא של הפרסום. מה תוכלו לעשות עם המידע הזה? אני מבקש להיות מפוקסים
יוצאים לדרך שלב 2. אני בינתיים מכניס לך איזושהי הערת ביניים שנכתבה לנו פה, סיוט לגבי מה שדיברנו על האקסלים ועל הניתוח נתונים שאנחנו מקבלים מאמזון, אין מצב לעשות את זה לבד, מזל שמצאתי את שי מההתחלה, ניתן לך לנחש, מפי מי? לא יודע, אתה יכול לדעת. דנה ליברמן. דנה, את האמת, דנה וליה הזה באמת היה לה מוצר מאתגר, ולקח לי קצת את הזמן ללמד אותה שהפרסום זה לא רק אקוס, וברגע שהבינה את זה, המוצר שלה היום בשמיים, ורואים את החיוך, ונכון שזה קשה וזה תהליך, אבל היא במקום אחר לחלוטין. במקרה גם אני מכיר את המוצר שלה מהיום הראשון שלו, ואני מאוד מאוד נהנה. סופר תחרותי, סופר מאתגר, ברגע שהיא הבינה שהיא צריכה לשים את הפוקוס על השיווק, ולא מה שנקרא על הפרסום או על האקוס, היא השתנה לכל הנושא של המוצר שלה. אנחנו גם ניתן לה שפוע על העבודה שהיא עשתה מאחורי הקלעים מבחינת צילום וניתוח למוצר עצמו, אבל בואו נמשיך על הזמן קצר, אנחנו אחרי השעה 10. אז אוקיי, שימוש בביטויים שאמרתם עליהם בקמפיין. חברים, תורידו את הדוח של הקמפיינים שלכם. זה הדבר הכי חשוב, בדוח של אמזון. ותבינו מה הביטויים שאתם מוכרים עליהם בכלל, ומה הביטויים שאתם מוכרים עליהם הכי הרבה. אתם זוכרים שפתחתי את המצגת, את הלייב, בזה ששאלתי אתכם את השאלה, מה לקוח רואה? אז יפה, נתקלתי לא מעט פעמים במקרים של ביטויים שהלקוח מכר עליהם הכי הרבה, והם לא הופיעו בדסקריפשן, למה? כי הרבה מאוד לימדו אותנו שהבולטים זה הדבר הכי חשוב, והדסקריפשן זה יותר חשוב בשביל האינדוקס של אמזון, שהאלגוריתם של אמזון יכירו אותנו. לא, חברים, רוב הלקוחות שלכם גולשים מהמובייל נקודה. אין פה שום ויכוח בכלל. וזה מאוד תלוי גם במוצר. אבל אם אתם בסופו של דבר תבינו שהדסקריפשן זה לא בשביל האינדוקס, ולא בשביל האורגני, אז אתם חייבים שהביטויים שמכרתם הכי הרבה, יופיעו בדסקריפשן, הם יופיעו בכותרת, הם יופיעו בבולטים, הם יופיעו בבקאנד, והמלצה מאוד חמה שלי, לשלב אותם בתוך התמונה, כי שגרפיקה יכניס לכם אותם בתוך התמונה, זאת אומרת, תיקחו את הביטוי, או את הביטויים המרכזיים, אחד או שניים, שעליהם אתם מוכרים הכי הרבה, כי זה מה שהלקוח יראה רוב הזמן, הלקוח פחות יקרא את הטקסט, אבל אם המסר השיווקי יעבור לו בתמונה עצמה, אז הוא יבין שהמוצר מדבר אליו, ושזה מה שהוא חיפש. אין לו זמן, בסוף יהיה לו כמה שניות להחליט את זה, כן? רק שתבינו, זה לא שושבים עכשיו עושים מחקר מילים, בטוח ברוב המוצרים שלכם, או של רוב הסלרים שזה סביב ה-20-30%, אז ששם באמת אין יותר מדי השוואה. חשוב שזה יהיה משולב בכל אחד מהמקומות האלה, לא במקום אחד, 5 מקומות לפחות. 5 מקומות, אם זה בתמונה, בכותרת, בבולט, בדסקריפשן ובבקן, לא לחסוך, הכוח צריך לראות את זה כמה וכמה פעמים, אז כמו מה שאמרנו, דבר ראשון, מורידים את הדוח של הפרסום, ומבינים על איזה ביטויים מכרנו הכי הרבה, ובודקים שהם נמצאים בליסט שלנו. דבר שני, כדי להיות רווחים באמזון, עלינו ממוקמים בעמוד הראשון, על מקסימום ביטויים, אתם צריכים להבין, ברוב המקרים, ויסלחו לי אלה שיושבים בקצוות שנהנים מזה, סלר באמזון, לא יגיע למצב ש-70 או 80% מהמחירות שלו מגיעות ממחירות אורגניות, זאת אומרת לא מפרסום באמזון, ולא מפרסום בפייסבוק, ולא מפרסום מכל מקום אחר, ובסופו של דבר, יישאר הפסדי, נקודה. כי גם אם הפרסום יהיה רווחי, שאמזון יתווסף לו כל העלויות אחסון, וכל מה שמסביב, ופתאום נתקע לי המוצר, ונתקע לי במרכז, כל שאתם משקללים את כל ההוצאות שלכם, כי אתם עסק, אני אזכיר לכם, אתם לא דקה וחצי בערב, אתם תפסידו כסף. אז בעצם מה שאנחנו צריכים, זה לאתר את הביטויים, שבהם אנחנו נמצאים, הכי קרוב לעמוד הראשון, ולעשות פעולות, שבעצם יעזרו לנו להתקדם. אז אוקיי, איך עושים את זה? שלב ראשון מורידים את הדוח מאמזון, של הדוח סרט שלהם מאמזון, ואנחנו מסננים לפי הביטויים שמכרנו עליהם. דבר שני, אני יכול לעשות את זה ידני, ואני יכול לעשות את זה עם תוכנה חיצונית, אבל נגיד שאני רוצה לעשות את זה ידני, אז אני לוקח את הביטויים המרכזיים, ופשוט הוא מחפש. מקלין אותם באמזון, שימו לב שאתם צריכים להיות כאילו אתם גולשים מארצות הברית ולא מישראל, אוקיי? תשנו את המיקום, ותנסו להבין איפה אתם נמצאים. תחפשו את הביטויים שאתם נמצאים, בעמודים 2 ו-3,
ועליהם אנחנו נצטרך בעצם לעשות פעולות שיעזרו לכם להתקדם בעצם להיות בעמוד הראשון. גג שני, למה שני? כי היום אנשים גולשים הרוב במובייל, אז הם מרשים לעצמם לגלול, אז הם יכולים להיחשף גם במקום שני, אבל אני מאוד ממליץ להיות במקום הראשון, בעמוד הראשון, כן? זה לא חייב להיות במקום הראשון, בעמוד הראשון. יש תוכנות מומלצות, אנחנו אוהבים לעבוד למשל עם אליום 10, תוכנה מעולה, ממליץ עליה מאוד, ששם אתם יכולים לקחת את כל הביטויים שמחרתם בפרסום שלכם, להכניס את זה לתוך המערכת, ולהריץ, והיא תגיד לכם בכל ביטוי איפה אתם נמצאים, לפי נפח חיפוש גם כן, הנפח חיפוש, להתייחס אליו בחשדנות קצת, אמזון הרי סגרו את ה-API, זה לא סופר מדויק, אבל זה נותן אינדיקציה טובה, ולחפש ביטוי, זה לאו דווקא הביטוי הכי חזק, הביטוי הכי חזק באמזון זה ביטוי עם נפח חיפושים מטורף, מי שימצא במקום הראשון צריך למכור המון, ואז בעצם אני צריך לעשות הרבה פעולות כדי להגיע לשם, אז דווקא אפשר לחפש איזה כמה כאלה שהם בינוניים ולנסות להתקדם עליהם, אבל המטרה היא להיות על כמה שיותר ביטויים. אפשר לקדם את זה, צריך לקדם את זה. לקחת למשל ביטוי אחד, להתחיל עם ביטוי אחד ולשים אותו בקמפיין מעוקד ברמת אקזקט, עוד מעט אני אראה מה צריך לעשות. ואפשר להשתמש גם בתוכנות של, יש תוכנה שנקראת רנק בוסטר, זה גם סטארט-אפ ישראלי של נצח, שבעצם יודע לעשות יופי של עבודה ולקדם על ביטויים מסוימים. צריך לעשות את זה גם וגם, זה לא יכול לבוא רק מהפרסום וזה לא יכול לבוא רק משם, זה צריך לבוא להיות שילוב של כלים, פעולות שיווקיות. אוקיי, מצוין, מעניין מאוד. חברים, בזמן ששי שותה, אני ככה שוב אגיד לכם, אתם נורא שקטים, אני רואה שאתם עדיין בצפייה ובהזנה, אנחנו מתקרבים בצעדי ענק לקראת סוף הלייב הזה, אף על פי שיש לנו עוד הרבה מה לדבר, אנחנו נסיים את המצגת, אבל אתם מוזמנים בינתיים לרשום שאלות, ואני אשאל את השאלות האלה בסוף, לקראת השקף האחרון של שי, ושי, בוא נתקדם הלאה. יאללה. אז בעצם אני רוצה לתת לכם טיפ, כמו שאמרתי לכם, אתם בחרתם עכשיו קיוורד שאותו אתם רוצים לקדם. אקוס, לא רלוונטי, חסר משמעות, המטרה פה בעצם למכור כמה שיותר. למה? כי אם המתחרה בעמוד הראשון, האחרון, מוכר 10, אנחנו צריכים למכור לפחות 12-13, כדי לסופו של דבר לעבור אותו. אוקיי? אז אני ממליץ דבר ראשון, לקחת את הביטוי הזה, לשים אותו בקמפיין אקזקט, זה יכול לבוא בכמה שיטות, שיטה שלאחרונה בדקנו אותה והיא עובדת טוב, זה שאפשר לשים ביד נמוך 30 סנט, ובעצם להגיד לאמזון ברמת הקמפיין, שהוא יכול לעלות לי את הביד עד 900%, עוד מעט אני אגיד למה עד 900% ולא 900% בכל המקרים, כדי שלהופיע בראש העמוד הראשון. ואז בראש העמוד הראשון, רוב הסיכויים שאני אקבל יותר חשיפה, ואני אמחר, כמו שאמרתי, רווחיות היא לא מעניינת אותי פה, מעניינת היא למכור. למה אני אומר עד 900%? כי אם אנחנו נשים 30 סנט, והקיוורד הממוצע של הביטוי שלי הוא סביב ה... דולר, אז אני לא רוצה עכשיו להתחרות על הרבה מעבר לזה, אז אני יכול לעשות גם כמה מאות אחוזים, אבל אם אני ה-30 סנט והביטוי הממוצע, הביד הממוצע של הקיבורד שלי הוא סביב הדולר וחצי או שתיים, אז בעצם אני צריך לשים הרבה מאוד כסף כדי להופיע שם, אז זה מאוד מומלץ ללכת על זה, או פשוט לעשות קמפיין אקזקט רגיל, לשים בידים ולאט לאט לעלות אותם, ולראות בהתאם לזה כמות המחירות, אם אין לכם חשיפות, תעלו עוד קצת את הביד, פה מצד ימין למטה אתם יכולים לראות איך זה נראה בקמפיין של אמזון, שאתם בעצם יכולים להגדיר את האחוזים האלה, זה משהו שמצאנו שהוא עובד טוב, הוא מייצר CTR'ים מאוד גבוהים ביחס לבדרך כלל, הוא בוודאות ישים אתכם בעמודים הראשונים, ואז מה קורה? אתם רצים איזה שבוע עם קמפיין כזה, ואתם רואים כמה מחירות אתם יודעים לייצר מהמוצר הזה, מהקמפיין הזה, ואת ההשלמה אתם עושים מהערוצים האחרים, כמו שתיארתי עם רנק בוסטר או תוכנות אחרות. אוקיי, מה קורה אם זיהינו שה-CTR, אתם זוכרים שהבטחתי לכם שאנחנו נחזור למושגים? CTR זה click through rate, מה זה בעצם אומר? זה אומר שאנשים נחשפו למודעה שלי, זה עדיין לא נכנסו לליסט, וכמה מתוכם הקליקו על המודעה? שתבינו, בפרסום אתם מנתחים מה הבעיה, לא סתם יורים לאוויר. אם הבעיה היא CTR, אז מטפלים ב-CTR. זה אומר, אני לא בודק עכשיו conversion rate, אני בודק CTR. וזה אומר שאני בודק, האם התמונה הראשית שלנו מספיק טובה, כאלה הדברים שהשפיעו, למה לא לחצו עלינו? עוד הפעם, נחשפתם ולא הקליקו עליכם.
אז ה-CTR הנמוך, CTR הממוצע באמזון שמתחתיו, אתם צריכים לשאול את עצמכם את השאלות האלה, זה 0.3%, אוקיי? 0.3% ומטה זה לא טוב, ואז אנחנו בודקים האם התמונה הראשית שלנו היא טובה, אנחנו בודקים את זה אל מול המתחרים, אפשר לשלוח לחברים, לשאול אותם אם היינו מספיק שכנעים, לגלוש, לעשות חיפוש על קיוורד ספציפי, ולראות אם אנחנו מספיק בולטים, האם הכותרת שלנו טובה, האם המחיר שלנו מספיק תחרותי, יכול להיות שאנחנו במחיר גבוה, ובגלל זה לא מקליקים עלינו, וכמה ריוויו, יכול להיות שלמתחרים שלנו יש המון ריוויו ולנו מעט, אז זה גם משפיע עלינו, או יכול להיות שיש לנו ריוויו שלילי, זאת אומרת שיש לנו 3 כוכבים, וזה לחלוטין מה שמשפיע אם הקליקו עלינו או לא. הדבר השני, שאם זיהינו כתוצאה עוד הפעם, המידע הזה, אני אחדד את הנקודה, זה מהדוח סרט שם שהורדנו מאמזון. הנתונים האלה נמצאים שם, ואז אנחנו בודקים על כל ביטוי את המידע הזה. כמו שאמרתי לכם, זה הרבה מאוד עבודה, ואי אפשר לדלג על זה. אגב, התוכנה עושה את זה אוטומטי, כמו שאמרתי. מה קורה אם זיהינו שהקונברג'ן רייט שלנו נמוך? אוקיי, המידע הגיע מהפרסום, עכשיו בוא נראה מה עושים איתו. קונברג'ן רייט זה אומר שאנשים כבר לחצו על המודעה שלנו, נכנסו לליסט שלנו, אוקיי, ולא קנו. אז זאת הבעיה עכשיו. הבעיה עכשיו זה לא CTR, הבעיה שלי זה קונברג'ן רייט. אז עכשיו אני בודק כזה דבר, האם הכותרת שלנו מספיק טובה, כשבאדם שנכנס לליסט שלנו הוא קורא את הכותרת, האם המחיר שלנו מספיק תחרותי, אלה הדברים שמשפיעים עליו שהוא כבר בתוך הטיסט, האם התמונות מעולות ומשדרות מה המוצר, זה כבר לא התמונה הראשית, זה התמונות שבפנים, האם המסר השיווקי מועבר בתוך התמונה, האם יש מידע על המוצר, גודל, משקל, כל הדברים האלה, האם הליסט שלנו מספיק טוב? יכול להיות שהמידע הוא לא מספיק משכנע. ועוד הפעם, זוכרים מה שאמרתי לכם, השאלה הראשונה שאיתה פתחנו, האם אני נמצא בדסקריפשן, האם המידע שאני רוצה להעביר על המוצר שלי, והביטויים שעליהם מכרתי, והביטויים שאני רוצה למכור עליהם, נמצאים בתוך הדסקריפשן, כי זה מה שהלקוח יראה. האם יש לנו פידבקים שליליים בליסט? יכול להיות שלקוח גולש למה, אתה רואה פידבקים שליליים ובורח, זה מאוד משפיע. אוקיי, הגענו בעצם לנקודה האחרונה של הלייב שלנו. לזה חיכיתי שי. כן, זה... חברים, משהו שאני, אין לי מושג על מה הולך להיות מדובר פה, PPC Winner, אנחנו מדברים על תחום פרסום באמזון, ואז דון שי ונציה מכניס לי מושג שנקרא Lookalike, שאני מכיר אותו מעולמות הפייסבוק ומהקמפיינים שם, ואיך לעזאזל הוא הולך לחבר לי את זה לאמזון, אני לא יודע. אז אני אסביר. אני אסביר. לוקלייק בפייסבוק, אני רק אגיד את זה, אנחנו הבאנו את העולם הזה מפייסבוק לתוך אמזון, הדבר שעובד הכי טוב בפייסבוק, זה לייצר רשימה של לקוחות שלכם, שקנו ממכם, לא יודע, רשומים לרשימת התפוצה שלכם, ולבוא לפייסבוק ולהגיד לו, אני רוצה שתפרסם על אנשים שדומים במאפיינים שלהם ללקוחות שלי. לא סתם למנהלי שיווק, הנה יש לי כבר את הדאטאבייס, זה הסיד, זה הדאטאבייס הכי איכותי שיכול להיות, ואני אומר לכם מניסיון מול פייסבוק, מול ההנהלה הבחירה שם, היינו איתם בהרבה מאוד דיונים, וזה הדבר שעובד הכי טוב בפייסבוק, לעשות לוקלייק, זאת אומרת, אני מעלה את רשימת הלקוחות שלי, ואומר לפייסבוק, תבנה קהל שדומה במאפיינים שלו לקהל של הלקוחות שלי, ותפרסם אליו. אז אנחנו לקחנו את זה בפייסבוק, והכנסנו את זה לתוך אמזון, ואני אסביר לכם איך עשינו את זה. זה מתייחס לפרודקט טרגטינג קמפיין. עכשיו, זה טיפ שאני נותן לכם. כרגע זה עדיין לא נתמך ברמת התוכנה, כי אמזון עדיין, זה תהליך שלוקח זמן מול אמזון, אבל עדיין היה חשוב לי לתת לכם טיפים במצגת הזאת, שהיא לאו דווקא קשורות לתוכנה, וזה אחד מהם. כי מהניסיון שלי, אם עושים קמפיין, מתחרים, זה נקרא Product Targeting Campaign, שזה אפשרות, לא יודע אם כולם כבר מכירים את זה, אבל אמזון לפני מספר שבועות הכניסו כלי חדש, שמאפשר לנו ממש לפרסם לתוך, בליסט של המתחרים שלנו, ממש להגיד לאמזון, זה ה-ASIN, זה המתחרה שלי, אני רוצה לפרסם עליו. אוקיי, אז מה בעצם אנחנו ממליצים לעשות? גם על הקמפיין שאמרתי על ה-Lookalike, וגם על הקמפיין product targeting campaign. אז בואו נתחיל קודם כל עם הקמפיין שאתם צריכים לעשות כתוצאה מהמידע שאתם מקבלים מ-PPC Winner, זאת אומרת אתם
יכולים לראות מ-PPC Winner, על איזה מתחרים מכרתם בקמפיין האוטומטי שלנו, אוקיי? ואז אתם בעצם לוקחים את, את המתחרים האלה, ומקימים קמפיין, אתם קוראים לו ככה, קמפיין מתחרים שאמרנו עליו, אוקיי? וזורקים לשם את ה-ASINים שלהם. אוקיי, לוקחים עוד הפעם, לוקחים מהדוח של אמזון, את הקמפיין האוטומט של PPC Winner, את ה-ASINים שעליהם מכרתם, ושמים את זה בקמפיין, בקמפיין של פרודקט טרגטינג קמפיין, ואני אומר לכם, זה עובד טוב, אתם שמים ביד שהוא ממוצע של מה שעליהם אתם הקלקתם, שאתם רואים בדוח, שבעצם הלקוחות הקליקו בדוח שהורדתם, וכל פעם כדי לייצר יותר חשיפות, אתם יכולים לעלות את הביד כל כמה ימים, אם אין לכם חשיפות, אוקיי? במקביל, אתם לוקחים את כל האייסינים שעליהם לא מכרתם, זאת אומרת שהיו עליהם בסביבות השמונה או תשעה קליקים ולא מכרתם עליהם, אז אנחנו לא רוצים להמשיך לפרסם עליהם, אוקיי? אנחנו נכניס אותם לאוטומט, כי יכול להיות שבתאות הכנסנו אותם ופקששנו, עדיף שיכנסו סליחה לנגטיב. בתוך הקמפיין, Product Targeting Campaign, אנחנו יש שם גם אפשרות להחריג את האייסינים האלה. אז זה קמפיין אחד שאני ממליץ להקים, קמפיין של מתחרים שאמרנו עליהם. הקמפיין השני שאני ממליץ להקים, ועובד מעולה, זה הלוק אלייק מה שאמרתי לכם. אנחנו בעצם לוקחים את הפייסבוק לתוך אמזון. בשלב הראשון, אנחנו צריכים לאתר את הליסטים של המתחרים שמכרנו עליהם. אוקיי? זוכרים שאותם מתחרים שהכנסנו מקודם בקמפיין הקודם? אוקיי? אנחנו בעצם לוקחים את המתחרים האלה, ומסתכלים על הליסט שלהם בתוך אמזון. ממש מה עושים copy-paste. מהקמפיין האוטומט של PPC Winner לתוך האמזון, לאותו האיסין, ומכינים קובץ. אני אראה לכם, זה קובץ פשוט, שאם אנחנו נשקיע בזה, אנחנו נביא אחלה תוצאות. ומה בעצם בקובץ הזה אנחנו צריכים להכניס? אנחנו צריכים לנסות לזהות את המאפיינים שהיו בליסט של המתחרים שלנו. ואנחנו ממש עושים שדה, מחיר, כמות ריוויו, הציון שלהם, שם המותג, ומה המוצר, ואם יש לנו בידול או יתרון מולו. אוקיי, מאוד חשוב לשים את כל אלה. ואז אנחנו בעצם מנסים לאתר מכנה משותף, שבעצם לכל אותם המתחרים. אוקיי? אחרי שאיתרנו את המכנה המשותף של אותם מתחרים, אנחנו בעצם מקימים קמפיין שקוראים לו PPC Winner Lookalike, אוקיי? ומחפשים בתוך אמזון מתחרים שדומים להם, למאפיינים שכרגע איתרנו, יש עבודת מחקר קטנה, אבל זה שווה את ההשקעה של זה, ועוד מעט אני אראה לכם איך זה נראה, ואנחנו מוסיפים אותם לקמפיין של PPC Winner Lookalike, עוד הפעם, מאוד פשוט, שלב ראשון, לקחנו את המתחרים שמכרנו עליהם, הכנסנו לקובץ, ונכנסנו לאמזון ובדקנו מה המאפיינים שלהם, חיפשנו באמזון, מתחרים שדומים למתחרים שלנו באותו מאפיין, והכנסנו אותם לקמפיין PPC Winner Lookalike. גאוני. ובמקביל, אנחנו מוסיפים את המתחרים שלא אמרנו עליהם לנגטיב, כי אנחנו לא רוצים שבטעות נפקשש. עכשיו, איך זה נראה? זה הרבה יותר פשוט ממה שחשבתי שאתה הולך לספר. חשבתי שאתה הולך להמציא עכשיו אלגוריתמים וכל מיני נוסחאות, וזה כל כך פשוט. ובקרוב גם PPC Winner תעשה את זה באופן אוטומטי, אבל כרגע זה להיות וזה עדיין לא נתמך מול אמזון, אז אנחנו ממליצים להשקיע בקמפיין כזה. זאת אומרת, המידע ש-PPC Winner מייצר לך, עוזר לך להביא עוד מחירות. עכשיו, בוא תראו מה עשיתי. עמודת ASIN, שלושת הראשונים זה המתחרים, וה-ASIN התחתון זה שלנו. אני רושם מה המחיר של המתחרים שלי בכל ASIN. אני רושם כמה reviews יש לו. אני רושם מה הציון של כל אחד מהreviews, אוקיי? מה המותג שלו? אני אסביר לכם למה מאוד חשוב לרשום מה המותג, ומה הבידול שלנו מולו, אוקיי? שימו לב למשל, בדוגמה שעשיתי לכם, שזה דוגמה מאוד מובהקת, זה בעצם, זיהינו שאנחנו מוכרים את רוב המחירות שלנו, הבאנו, ממתחרים שהם יקרים יותר מאיתנו, אוקיי? שהציון של הריוויו שלהם נמוך משלנו, אוקיי? ואנחנו בעצם, המוצר שלנו יותר מבודל ממנו, זאת אומרת, בדוגמה הזאת, הקיט שלנו הוא כפול ולא יש בעצם מוצר אחד. עכשיו, למה אני אומר גם להכניס את המותג? כמותג זה משהו שמזרים טראפיק, ואם אני מוכר על מותג ספציפי,
אני רוצה להמשיך למכור על המותג הזה, זאת אומרת שאני אכנס וחפש את המותג הזה, ואני אחפש מוצרים במותג הזה שדומים למוצרים שלי, ואני אפרסם עליהם, ומניסיון אני אומר לכם, זה עובד מעולה, אוקיי? זה שיטת העבודה שלנו, שאנחנו מאוד מאמינים בה, שווה להשקיע את הזמן הזה, לוקחים את המידע מהקמפיין האוטומטי, ובעצם מנסים להבין מי האנשים שדומים למוצרים שעליהם מכרנו, ובעצם עוד עליהם אנחנו מריצים קמפיין, כמו שתיארתי מקודם, חברים, זה עובד מעולה. אז אוקיי? מעבר לזה שזה עובד מעולה, ומעבר לזה שאתם עתידים להכניס את זה למערכת שלכם, זה מבחינתי טיפ מדהים, משהו שעדיין לא שמעתי, ואני שומע על אסטרטגיות ועל שיטות פרסום כאלה ואחרות, שאנשים מנסים וממציאים כל הזמן, וכאשר משהו עובד, אנשים גם יודעים להסתיר את זה חזק מאוד בתוך המקלדת שלהם. אז קודם כל תודה לך על השיטה הזאת, אתה יודע, גם הערת לי פה את עיניי, בעיקר מנקודת המבט שמדובר פה על משהו שהוא נורא נורא קל לביצוע. נורא נורא קל לביצוע ונורא נורא הגיוני, וזה באמת הטיפ הכי חזק שאני לוקח מהלייב הזה היום. על הכיפק. אז נראה לי שהגענו... אנחנו מגיעים לסוף, אני רוצה קצת לשאול אותך כמה שאלות אחרונות. כן. אני רואה שיש לך פה דרישת שלום חמה מסאפיה, שמסתבר שמכירה אותך מהעבר, ועכשיו אתם מצטלבות דרככם בתחום המסחר באמזון ותחום הפרסום. אז אני מוסר לה בשמחה. איזה כיף לשמוע. כן, כיף לשמוע. מה שאני רואה כשכתוב על המסך זה נסו אותנו, אנחנו נותנים לכם 30 יום התנסות, ללא אשראי וללא כל התחייבות. טוב, בתור אחד שמשתמש בהמון כלים אינטרנטיים, לא רק שקשורים לאמזון בהכרח, כל כלי שמציע לי תקופת התנסות חינמת, הוא בדרך כלל יעשה הכל כדי לקחת ממני את הפרטי אשראי, וגם יעשה לי את החיים הכי קשים בעולם, כאשר אני ארצה לבוא ולבטל את המנוי הזה. מה שאתם רואים פה על המסך, שחברת PPC ווינר ושי ברשותם, מייסד החברה, נותנים לכם 30 ימי התנסות ללא אשראי וללא כל התחייבות. אז כאילו, שאלה היחידה שאני יכול לשאול אתכם, מה יש לכם להפסיד? אתם ראיתם פה את המקצועיות, ראיתם פה את הטיפים, ראיתם פה לא מעט פידבקים בהתכתבות בינינו, שמדובר על בן אדם ועל צוות שנותן תמיכה מקצועית, טכנית, ואפילו אני חושב רגשית מרוב שאנשים אוהבים אותו בתחום הזה. אז חברים, 30 יום התנסות ללא אשראי וללא כל התחייבות ל-PPC ווינר, אני רואה שיש פה משהו בלעדי לאמזון נונסטופ. נו, איך אפשר בלי? איזה כיף לנו, אמזון נונסטופ האחת והיחידה מתחילה לתת לצופים שלה ולחברים שלה ככה צ'ופרים מאוד מאוד גדולים, ובוא תספר לנו מה הצ'ופר שאנחנו נקבל. אז אוקיי, אני רק רוצה להתייחס במשפט אחד למה שציינו לפני זה, אנחנו מאוד בטוחים בתוצאות של המערכת שלנו, ובגלל זה אנחנו אומרים, קחו תתנסו, אנחנו משקיעים הרבה משאבים בכל לקוח שנכנס אלינו, ואנחנו מאמינים שאנחנו יודעים להביא את התוצאות, בגלל זה אנחנו אומרים, לא צריך לשראי, תהיה מרוצה, תמשיך איתנו, גם ככה אחרי זה עלויות עם עלויות יחסית זניחות, אז אנחנו מאוד בטוחים בתוצאות ובזה שלקוחות ימשיכו איתנו, אז אנחנו לא דורשים את המשוכה הזאת, ובלעדי לאמזון נוסטופ, אנחנו בעצם ניתן לעשרת הנרשמים הראשונים, דוח מיקומים, זה דוח, אחד הדוחות היותר חשובים היום שיש באמזון, שיעזרו לכם להצליח, והתייחסנו אליו במצגת, אנחנו בעצם נראה לכם על כל הביטויים שאתם מונדקסים באמזון, איפה אתם ממוקמים, ונראה לכם על איזה ביטויים אתם נמצאים יחסית קרוב לעמודים הראשוניים, אם זה לעמוד ראשון, לעמוד שני או שלישי, ולפי הנבחי חיפוש שלהם, אנחנו ניתן לכם טיפים במה צריך להתמקד, וזה ייתן לכם ממש תמונת מראה למצב של המוצר שלכם עכשיו באמזון, איפה שווה לכם להתמקד, על איזה ביטויים הלקוחות שלכם, זה הכי חשוב, על איזה ביטויים הלקוחות שלכם קונים אתכם, ואני חושב שזה ערך מתפגר ושווה לנצל את זה. מתנה מדהימה, 10 הנרשמים הראשונים יקבלו דוח מיקומים במתנה, קישור להרשמה פשוט, אני ראיתי שאסף פרסם שם ppcwinner.com, אתם יכולים למצוא את זה בהתכתבות בלייב שלנו, בצ'אט לייב שלנו, שוב, אתם יכולים לרשום את זה גם בגוגל, אני חושב שהשם הוא כל כך קליט וכל כך קל, שלא תהיה לכם בעיה לאתר את התוכנה, כמובן כל מי שירצה לקבל את ההטבה, הוא מוזמן לפנות לתמיכה ולציין שהוא הגיע דרך אמזון נונסטופ, והוא רוצה לקבל את ההטבה, זה יספיק, נכון שי? כן, יש דרך התמיכה אפשר לשלוח לנו מייל. אז קודם כל אני באופן אישי.
בתור אתה המייסד של PPC Winner, אני ועוד כמה קולגות המייסדים של Amazon Nonstop, אני רוצה להודות לך באופן אישי על המתנה הנפלאה הזאת, אני מקווה שכולם פה מבינים את גודל ומהות המתנה, ודבר שני, חבר'ה, רוצו להירשם 30 יום התנסות ללא אשראי וללא התחייבות, מה אכפת לכם? יש לכם פה בן אדם שומר, אני בטוח בתוצאות, לכו תנסו אותו, ואני אקח את המשפט האחרון שאמרתי כמה צעדים אחורה, ואני אציין, חברים, תבואו מתואמי ציפיות, אף אחד בתחום ובאף אחד בטוח בלייב הזה או בדיאלוג הזה שאני ושם מנהלים, לא יודע לייצר תוצאות מהפכניות תוך 24 או תוך 7 ימים או תוך חודש, התוצאות ייקחו זמן, אבל בסופו של דבר צריך לדעת מה אתה עושה, יש פה תוכנה שיודעת מה היא עושה, יש פה אלגוריתם שעובד יום ולילה על הקמפיינים שלכם, יש פה משהו שנעשה, משהו שאנחנו מאוד לא אוהבים לעשות מבחינה סטטיסטית, מבחינה ניתוחית, מבחינת אקסלים, אנחנו לא אוהבים את זה, אז קחו את התוכנה הזאת, תשתמשו בה, תקחו את השלושים יום הראשונים מתנה, ואני מקווה שאתם תרגישו, כמו שכתב פה מישהו, אני אגיד את זה פשוט במשפט, בשורה תחתונה, תוכנה פצצה חוסכת מלא כאב ראש, כאילו אין משהו שאפשר להגיד מעבר לזה, זה הדבר שמסכם את כל מה שאנחנו מרגישים כלפי הכלי הנפלא הזה, ששי ונציה מייסד התוכנה מציג פה בפנינו. שי, יש לך עוד דברים לציין, או שאנחנו נפתח את הדיון לכמה שאלות אחרונות? אני חושב שדיברנו הרבה עד עכשיו, דיברנו הרבה. אני מאוד מקווה ש... כמו שפתחתי את הדיון, שאחרי הלייב הזה, אנשים מבינים שהפרסום יש לו ערך מוסף הרבה מעבר לאקוס. מצוין. שי, אני רוצה עוד התייחסות פה. אתה יודע, בסוף אנשים יחשבו שאנחנו גייסנו את צבא שי ונציה, כמו שאומרים, אבל אני קורא פה פשוט תגובות ואני נהנה. תוכנה פצצה, אומר חיים פרסטר, ממליץ בחום, הכניס לי מחזור מ-0 ל-15,000 ב-60 יום. מדהים, חברים, זה פשוט מדהים, זה, קודם כל אני בטוח שזה מחמם לך את הלב שלדעת שאתה עוזר לאנשים, שאתה מסייע לאנשים. דבר שני, זה בטוח משמח אותך לדעת שמשהו שאתה יצרת עובד בסופו של יום. עבדנו בשנתיים עבודות נקושי על הדבר הזה, אני מאוד שמח לראות את זה. סושל פרוף מצוין, וחיים אומר 60 יום, 60 יום זה באמת תקופה שכבר אנחנו יכולים להניח שאפשר להתחיל לראות תוצאות יותר רציניות, ושוב, נחזור אחורה, מה אכפת לכם? תנסו. טוב חברים, אני רוצה לפתוח את הלייב הזה למספר שאלות אחרונות, כמו שאמרתי לך, אנחנו בדילי של 20 שניות, אז בין הדיון בינינו לבין מה שקורה בלייב, הלייב הזה התארך מהרגיל, אבל הוא היה נורא נורא מעניין, ואני רואה שאנחנו שומרים על כמות קבועה של אנשים, אז חברים, אתם מוזמנים לשאול שאלות, אני בינתיים בזמן הזה רוצה ככה להשתובב ולקראת פורים, ושבוע פורים שהתחלנו, אני... ככה, אלך על המוצר הכי נמכר באמזון 2018, ואני אהפוך להיות חד קרן. לא ציפית לזה, אשי? לא. הנה, עוד הפתעה שאנחנו עושים לחברי אמזון נונסטופ. חברים, אני רואה שלא נשאלות פה שאלות בינתיים. אני רוצה לאחל לכם שבוע פורים נפלא, אני רוצה לאחל לכם חג שמח, אני רוצה לאחל לכם להיות שמחים תמיד, לא רק בפורים, אני רוצה לאחל לכם להיות שמחים כשאתם מסתכלים על הקמפיין PPC שלכם, ועל הבלנס שלכם באמזון, וזהו חברים, תתחילו, הנה אני רואה שאנשים מאוד מאוד אוהבים את מה שקשב לי שם בראש, לך לא הכנתי אחת, שי. אני באתי עם תחפושת טבעית. אני לא אגיב על זה. אבל חברים, יש פה שאלה שהייתי שמח לענות אליה. אוקיי, מצוין. מה זה בעצם calculated? אז calculated זה כמו מה שאמרתי, זה בעצם הנתונים שאתם מכניסים לגבי העלויות של המוצר שלכם, ועלויות שילוח, כל העלויות שנלקחות בחשבון, וברגע שאתם מכניסים את כל הנתונים האלה ובוחרים calculated, המערכת שלנו תעשה חישוב, ותאתר את האקוס שבו אתם break even, ותנסה להגיע אליו ומטה. זאת אומרת, זה מתייחס לשאלה של מקודם, איך אפשר להגיע לאקוסים יותר נמוכים, כי המוצר שלי למשל ב-15% הוא רווחי, ואני לא רוצה יותר מזה, אז פשוט תשימו calculated. שימו את הנתונים של המוצר שלכם, את העלויות של המוצר והשילוח, ואנחנו כבר נעשה את החישוב. עוד הפעם אני אומר, זה לא מתאים למוצרים שהם בשלב ההשקה שלהם, תנו צ'אנס, זה לא מעניין כרגע בשלב הזה. מעולה, אחלה תשובה לאחלה שאלה,
אני רואה שאין פה יותר מדי שאלות, אבל אני רואה פה ג'וסף זוהר, שאני מכיר אותו אישית, כותב, אני עדיין בהתחלה, אבל אני כבר מחכה לקבל ולהשתמש בשירות של שי, PPC ווינר בעתיד הקרוב, תודה איגל, תודה שי. טוב, זה נראה לי משפט מצוין לסיים את הלייב הנפלא הזה, זה באמת בין הלייבים היותר מרתקים שחוויתי, אני יודע שאני אומר את זה בכל לייב, כמעט בכל לייב, אבל אנשים עוד מעט יפסיקו להאמין לי, אבל באמת למדתי ממך הרבה באופן אישי, נהניתי, ואני גם ממליץ לאנשים אחרים להתחיל ליהנות מהשירות הזה. שי, משהו אחרון להגיד? לא, אני באמת רוצה שיראו אותנו כסוג של משרד פרסום שנותן ערך הרבה מעבר רק לאופטימיזציות של הבידים ועוזר ללקוחות להצליח. תמיד אפשר לפנות אלינו לתמיכה ולשאול שאלות. אנחנו מעלים בבלוג שלנו חומרים ששווה לקרוא אותם. בקיצור, אנחנו פה לעזור לכם. מצוין שי, טוב, אז שבוע טוב חברים, חג שמח, שיהיה לכם המשך עבודה נעימה באמזון, ומאחל לכם אקוסים כמה שיותר נמוכים. יאללה חברים, אנחנו מסיימים את הלייב הזה, נעמתם לנו מאוד, אנחנו נחזור למתכונת של לייבים בימי רביעי, שבוע שעבר אנחנו לא קיימנו את הלייב, כתוצאה מכמה תקלות גלובליות שקרו בפייסבוק, כתוצאה משי ונציה כמובן, אנחנו חוזרים בעוד כשבוע וחצי, לייבים בימי רביעי, אנחנו מכינים לכם עוד המון הפתעות, ואנחנו נמשיך ליהנות ביחד מהלייבים המעניינים שלנו. תודה רבה חברים, לילה טוב. לילה טוב.